אז ערב טוב, ברוכות וברוכים הבאים לסדנה על כתיבת רשומות ספרות ותרבות ברשתות החברתיות. אני שני אבנשטיין סיגלוב, אני עורכת ראשית בפרויקט בן יהודה ויושב ראש העמותה למחשוב ספרות עברית שתומכת בפרויקט. אני אנחה היום את הערב הזה. ומטעם הפרויקט נמצאים איתי, או לפחות הצטרפו אלינו תכף, גם אסף ברטוב, שהוא העורך המייסד של פרויקט בן יהודה, ונוגה לוי, שהיא מנהלת הפעילות שלנו. הלוז שלנו הערב זמין לכולכם ולכולכן כאן בשקף, אבל לפני שאני מציגה את הדוברות והדוברים שלנו הערב ומסבירה איך הסדנה בכלל תתנהל, אני רוצה לומר כמה מילים על למה בכלל מצאנו לנכון בפרויקט בן יהודה לכנס סדנה כזאת, ומה זה בכלל פרויקט בן יהודה לטובת מי שאולי לא מכיר אותו. אז אני אתחיל במטרה העיקרית של הסדנה, והיא באופן מאוד פשוט לעודד את המתנדבות והמתנדבים של הפרויקט שלנו, אבל גם את הקהל הרחב ליזום הפצה של תוכן תרבותי וספרותי, במיוחד בימים האלה שמקשים מאוד על העשייה התרבותית. כמו שכולכם יודעים, בימים האלה הספרות והתרבות בכלל נמצאות בסכנת הכחדה מתמדת, והתנאים, במיוחד בתקופת הקורונה, מקשים מאוד על עצם קיומן. עם זאת, ישנה איזושהי התעוררות כזאת, אפילו פריחה של יוזמות חדשות לעשייה אומנותית, להפצת תרבות, ונראה שלרשתות החברתיות יש תפקיד מרכזי ומכריע אפילו בהתעוררות הזאת. אז כן, יש שיגידו שהרשתות החברתיות, כשאני אומרת רשתות חברתיות, אני מתכוונת לפייסבוק, יוטיוב, טוויטר, אינסטגרם, אפילו טיק טוק, ואפילו תוכנות להעברת מסרים מיידיים כמו וואטסאפ וטלגרם, יש שיגידו שהן מצמצמות את החוויה התרבותית, פוגעות בה, מרדדות אותה. אבל חשוב לציין וגם לדון בצורך האדיר שהן עונות עליו. הצורך בגישה, בנגישות לאוצרות התרבות, לאוצרות תרבות רבים ומגוונים, ושל שיח תרבותי שיכול להתקיים בכל מקום, בכל זמן בעולם, גם מהבית. לנו, מתנדבי פרויקט בן יהודה, האתגר הזה מוכר היטב. מזה 20 שנה, כמו שנוגה תכף תספר, אנחנו עוסקים בהנגשת ספרות עברית דרך הרשת, בחינם ובעבודת מתנדבים. אנחנו הבנו די מזמן, עוד לפני הקורונה, שבעידן הדיגיטלי אנחנו חייבים להנגיש חומר תרבותי באינטרנט, כי אחרת הוא כאילו לא קיים. כשטקסט עולה לרשת, הוא נחשף באופן נכון ומשמעותי לקהלים מתרחבים, הוא שב למחזור הדם התרבותי, ומתחילים לקרות דברים בלתי צפויים. חוקרות וחוקרים ברחבי העולם כותבים עליו, עובדת היותו דיגיטלי מאפשרת סוגי מחקר חדשים שלא התאפשרו בעבר, כמו כל מה שקורה במדעי הרוח הדיגיטליים, הוא זוכה לתרגומים חדשים, ללחנים חדשים, מיזמים דיגיטליים מגוונים את אפשרויות השימוש בו, וכך למשל היכולת שלנו להפוך טקסט לכתב ברייל, אבל לא פחות חשוב, פשוט דורות וקהלים שלא הכירו אותו, נתקלים בו, קוראים אותו מחדש לאור המציאות שלהם, וגם קוראים את המציאות שלהם מחדש לאורו. לפחות אצלנו בפרויקט, לרשתות החברתיות, בעיקר בעשור האחרון, יש מקום מרכזי בכל התהליך הזה שתיארתי, בעיקר בחשיפת הציבור ליצירות וביצירת שיח עליהן, ומקרב ידידינו בעולם הספרות והתרבות, אנחנו מזהים סוג של טרנד כזה, גם אצל אחרות ואחרים. הסדנה היום בעל עשייה כשיח כזה, שאולי מתחיל ברשת החברתית, אבל במהרה אנחנו מקווים, זולג החוצה אל תוך החיים הלא וירטואליים. לשם כך, בחרנו היום לקבץ כמה דוברות ודוברים, לכל אחד מהם ומהם, זווית ראייה מעט אחרת, ניסיון קצת שונה, אבל לכולם ולכולם שנים של עשייה ספרותית ותרבותית עקבית, ונוכחות בולטת בזירה וירטואלית. פנינו אליהם ואליהם, מפני שהם מצליחים לכתוב רשומות שמעצרות שיח, ומצליחות לייצר מעורבות מרשימה של הציבור, לא רק בלייקים ותגובות, אלא ממש מחשבה ופעילות מחוץ לרשת. ביקשנו מכל אחת ואחד לשתף אותנו בטיפים מתוך הניסיון האישי ולדון בסוד ההצלחה, מה הופך את הכתיבה שלהם או שלהם ברשתות החברתיות לכל כך מוצלחת. אנחנו מזמינים אתכם היום ללמוד מהניסיון והידע האישיים של כל דובר ודוברת, אבל גם מעניין אותנו לבחון איזה תובנות יעלו מהדברים שנשמע עליהם, ומה אנחנו ללמוד בזה על הכתיבה שאנחנו עושים בעצמנו. לאור היום אנחנו ננסה לעצור עבורכם, ובסוף גם לסכם אפרות כמו שהם יעלו מהדוברים ומהדוברות. נציין שהיוזמה לרצון שלנו במערכת הפרויקט ללמוד מהניסיון של האנשים האלה ולעודד את המתנדבים שלנו לעסוק בכתיבה מעצבת,
לפתוח את הסדנה פעם גם לציבור הרחב, מתוך רצון פשוט לעודד אנשים נוספים, צעירה ובתרבות עברית. אז כולכן וכולכם מוזמנות ומוזמנים לצלול איתנו אל תוך העושר העשיר והתוכן העשיר והמגוון שיעלה היום. ואם יהיו כאן משתתפות ומשתתפים שירצו לכתוב רשומות על יצירות בתוך פרויקט בן יהודה, נשמח מאוד גם לפרסם את הרשומות שלכם ושלכם. עד כאן על למה בכלל הסדנה מתקיימת, ולפני שאנחנו צוללים לתוכנית העשירה שלנו, אני רוצה להזמין את נוגה לוי לשתף כמה מילים על הפרויקט לטובת מי שלא מכיר אותו. אז נוגה, בבקשה. אז שלום לכולם, אני נוגה לוי, כמו ששני אמרה בהתחלה, אני מנהלת הפעילות של פרויקט בן יהודה, ואני אספר כאן לפחות על קצה המזלג על העשייה של הפרויקט, בעיקר למי שלא מכיר. אז פרויקט בן יהודה הוא מיזם התנדבותי שפועל כבר 20 שנה לשימור חשיפה והנגשה של הספרות העברית ברשת. פרויקט בן יהודה הוא הספרייה העברית המקוונת החופשית הגדולה בעולם. הוא זמין ברשת ומגיש לציבור בחינם וללא פרסומות יצירות ספרות מכל הסוגות. פרוזה, שירה, מאמרים, הגות, עיון, זיכרונות וגם תרגום, גם יצירה שתורגמה לעברית, מימי הביניים ועד לימינו. הפרויקט מאפשר על כלל האוכלוסייה לגשת באופן חופשי ומכל מקום לאוצרות התרבות העברית. כדי לסבר קצת את האוזן, עד כה עלו לאתר קרוב ל-23,000 יצירות מאת 385 יוצרים ויוצרות, וכל זה בעזרתם של למעלה מ-1,000 מתנדבים לאורך השנים. עכשיו, כשאנחנו אומרים יצירה, הכוונה היא ליצירה בודדת, כלומר, יצירה יכולה להיות שיר אחד של יהודה הלוי, אבל גם כל האיליאדה בתרגום צ'רניחובסקי, יצירה אחת. ובנוסף, אנחנו עמלים על מיזם הנגשה של מילון אליעזר בן יהודה, שתוכלו למצוא באתר כבר 2,500 ערכים מילוניים שאין לנו מתוכו. את כל שרשרת ההפקה של היצירות לאתר מכינים מתנדבים, אוהבי ספרות שמאתרים ספרים בספריות, זורקים אותם, מקלידים מילה מילה ואות אות, כולל ניקוד, מגיעים את כל ההקלדות ומתאימים אותן לתצוגה באתר. זה הרבה מאוד עבודה, כמו שאתם יכולים לתאר לעצמכם. והנה נתון מעודד לכולנו לגבי נוף הקריאה העברית כתוצאה של כל העבודה הזאת, פרויקט בן יהודה זוכה למאות אלפי צפיות בחודש, ועוד היד נטויה כמובן. אז הפרויקט הוקם בשנת 1999, זה לפני עידן האינטרנט כפי שאנחנו מכירים אותו היום, כלומר, לפני שהייתה ויקיפדיה ופייסבוק ויוטיוב וכל מיני פלטפורמות כאלה שנראות לנו היום טריוויאליות ביותר. את הפרויקט ייסד אסף ברטוב, איש תוכנה ישראלי, כשרצה לצטט שיר של ביאליק בפני קולגה, והיה מתוסכל שהוא לא יכול לשלוף את השיר באופן מיידי, אם הוא לא לקח את הספר איתו לעבודה. באותו יום הוא התיישב על המחשב והחל להקליד את כל שירת ביאליק. עכשיו, מי שמכיר את פרויקט בן יהודה, קרוב לוודאי יודע שאוכל למצוא בו את כתבי ביאליק, צ'רניחובסקי, בלובשטיין, אלף דלת גורדון, וכל החבר'ה הטובים מספרות התחייה או ההשכלה, ואם נדייק, רוב היצירות והיוצרים שמופיעים בפרויקט הם כאלה שכתביהם בנחלת הכלל, כלומר עברו מעל 70 שנה מתום שנת הפטירה שלהם. אבל בנוסף לזה, כבר כמעט עשור שאנחנו מגישים גם יצירות של יוצרות ויוצרים, שהכתבים שלהם עדיין מוגנים בזכויות יוצרים, כמו של נתן אלתרמן, תרצה אתר, שלונסקי, יוסף יואל ריבלין ועוד רבים אחרים. זה מתאפשר בזכות רשויות פרסום שיורשי הזכויות או אפילו היוצרים עצמם בחייהם מעניקים לפרויקט. רשויות הפרסום שפעמים רבות מתאפשרות גם בזכות שיתופי פעולה מוצלחים של הפרויקטים הוצאות לאור, מאפשרות לנו להנגיש לציבור עשרות אלפי טקסטים שכבר לא ניתן להשיג בחנויות, והרבה פעמים גם בספריות לא נמצא אותם. בנוסף, בפרויקט מונגשות גם יצירות יתומות שלא נמצאו ירושים לזכויות שלהן, לאחר מאמצי חיפוש משמעותיים, וכך תוכלו למצוא בפרויקט, למשל, את כתבי גרשום שופמן ותרגומי י' ברקוביץ' לשלום עליכם. אם תרצו להציע רשות פרסום לכתבים שאתם יורשי זכויות היוצרים שלהם, או לחבר אותנו עם יורשי זכויות יוצרים, אנחנו כמובן נשמח מאוד, ואתם מוזמנים לפנות אלינו במייל שנפרסם בהמשך, או דרך אתר הפרויקט בן יהודה. עוד כמה מילים על האתר. עבור מכלול הטקסטים בפרויקט בן יהודה, אנחנו עוסקים כל הזמן גם בפיתוח טכנולוגי, כדי להרחיב את האפשרויות המוצעות למשתמש באתר,
לדוגמה, לאחרונה השלמנו פיתוח שמאפשר למשתמשים בפרויקט ליצור מקראות, שמאפשרות לאסוף טקסטים שונים לכדי חטיבה אחת, להוסיף להן טקסט נלווה ולשתף אותה עם אנשים נוספים. מבחינתנו זו דוגמה נהדרת למה שהתכנסנו לדון בו גם היום. איך הרשת יכולה לעמוד לשירות התרבות, להפצה של תוכן והתפתחות של שיח תרבותי, היסטורי וגם חברתי. וחוץ מזה, תוכלו לראות באתר שעבור כל יצירה מופיעות אפשרויות שונות של עבודה עם הטקסט. הוספנו לחצן לציטוט היצירה, לחצן להורדה של יצירות במגוון תבניות של קבצים דיגיטליים, כולל ספרים אלקטרוניים, אפשרות הדפסה ישירה מהאתר, ולתצוגה הראשית של האתר הוספנו רכיבים כמו חלוקת התוכן לתקופות וסטטיסטיקות על היצירות הנקראות ביותר באתר, כל זה שוב כדי לעודד אנשים למצוא גם טקסטים שהם לא בהכרח התכוונו למצוא אותם או ידעו אפילו על קיומם. ורק עוד כמה מילים על כל העשייה של פרויקט בן יהודה מלבד אתר האינטרנט שאתם מכירים. כידוע לנו, לא מספיק שהטקסטים פשוט ישבו וחלילה יצברו אבק באתר. צריך שהטקסטים יגיעו איכשהו לקוראים. אז קודם כל, בגלל שכל הטקסט באתר מוקלד ומוגש כטקסט חי, ולא מוצג רק כסריקה או תמונה לצורך העניין, הרבה קוראים ברחבי העולם פשוט מגיעים אליו בטעות, ומגלים את כל האוצרות שבו מבלי שהתכוונו לכך. אבל מלבד זאת, אנחנו עורכים מיזמים כדי להגדיל באופן תדיר את החשיפה של היצירות לקהלים נוספים, וכדי לעודד את העיסוק של הציבור בהן. דוגמה אחת לזה היא מיזם אנשי רוח מקריאים פרויקט בן יהודה. אתם יכולים לראות פה רק כמה דוגמאות לדברים שהעלינו לשם. אנחנו מצלמים אנשי ונשות רוח, מקריאים את היצירות האהובות עליהם מתוך הפרויקט. דוגמה אחרת לכך היא תחרות ההלחנה, מילים ולחן, שערכנו השנה בתקופת הסגר הראשון, הזמנו את הציבור להלחין יצירות מתוך הפרויקט, והתקבלה הענות מדהימה, מעל 200 לחנים חדשים ליצירות ספרות עברית, מעט 150 יוצרות ויוצרים, שבזכות התחרות הם פשוט שוטטו שעות על גבי שעות בין היצירות בפרויקט, ונחשפו ליוצרים שאולי כלל לא היו מתוודעים אליהם אחרת. אגב, כל הסרטונים והתכנים הללו עולים לערוץ היוטיוב שלנו וגם מתפרסמים בדף הפייסבוק. בדף הפייסבוק שלנו, אנחנו מעדכנים על פרסום של יוצרים חדשים בפרויקט, מעלים רשמים של קוראים ומתנדבים מיצירות ומפרסמים אירועים, מיזמים וסדנאות של פרויקט בן יהודה. ובערוץ היוטיוב שלנו, תוכלו למצוא את היצירות המוקראות, את שירי תחרות ההלחנה, הרצאות של מתנדבי הפרויקט ואנשי רוח על הפרויקט, ותיעוד של אירועים שערכנו במהלך השנים. אירועי הספרות הם כמובן פעילות נוספת שלנו. בימים כתיקונם, אי אז בעבר, ערכנו אירועים כמו חגיגות לרגל פקיעת זכויות היוצרים על כתבי צ'רניחובסקי ושחרורם לנחלת הכלל, אירוע לחנוכת אגף תרצה אתר בפרויקט, ואירוע בנושא שירת ימי הביניים. ובנוסף לכל אלו, אנו עורכים סדנאות למתנדבים חדשים או סדנאות לציבור הרחב, כמו זו שבה אנחנו הערב, וגם נותנים הרצאות פיזיות המקוונות על פרויקט בן יהודה, על סיפור ההקמה שלו, על דילמות מהותיות של האורחים שלו, ועל הפרויקט כדוגמה ליזמות תרבותית במאה ה-21. ולסיכום, כאמור, הכל נעשה בהתנדבות. אז בהזדמנות זו, אנחנו מזמינים גם אתכם להצטרף לפרויקט בן יהודה, לעשייה תרבותית מהבית ובזמנכם חופשי. וכמובן, אם תרצו, תוכלו גם לתרום לפרויקט בן יהודה כספית. אז להתנדבות או לתרומה אתם מוזמנים לפנות אלינו דרך המייל או דרך אתר הפרויקט, ואנחנו כמובן נשמח להכיר אתכם. זהו, עד כאן על פרויקט בן יהודה. תהנו מהסדנה, ושני, אני חוזרת אלייך. תודה רבה, נוגה. אפשר גם לשחרר את שיתוף המסך ולחזור למצב הגלריה. ומיד אני אזמין את הדוברת הראשונה שלנו, אך לפני כן אני רוצה רק לתאר בקצרה איך אנחנו נתנהל היום בסדנה. אז כמו שאתם כולכם וכולכם בוודאי יודעים, יש לנו חמישה דוברים ודוברות, לרשות כל אחת תעמודנה 10 דקות לשתף אותנו במחשבות ורעיונות, ואחריהן 5 דקות של מענה על שאלות מהקהל הרחב, מכם ומכן. אז מה אנחנו מבקשים? קודם כל, אם אפשר, אנא מכם, כתבו את שמכם המלא בתצוגה, פיתחו מצלמות שנראה אתכם ושימרו על מצב מיוט. אם עולות שאלות שלכן לדוברים במהלך הדברים שלהם, אנא כתבו אותם בצ'אט, במהלך 5 דקות
במהלך 5 דקות של השאלות, אנחנו נקרא לאנשים לפי הסדר, ואז תתבקשו לעשות אנמיוט ולהציג את השאלה שלכם. אם יהיה ריבוי שאלות לכל דובר, אנחנו נבחר שאלות ספציפיות מתוך הדוברות והדוברים, ועל השאר ניתן יהיה לענות בצ'אט. אחרי שנסיים את 5 ההצגות, אנחנו נעשה מין סיכום קצר של הטרנדים או של התבניות המשותפות שעלו לאורך הסדנה הזאת, ותינתן אפשרות נוספת לשאלות לכלל הפאנל. אז הבה נצא לדרך. ראשונה, אני מתכבדת מאוד לתת את הבמה הווירטואלית לפרופסור רחל אליבור. רחל היא מרצה בכירה בחוג למחשבת ישראל באוניברסיטה העברית ועמיתה בכירה במכון ון ליר. היא חוקרת מזה עשורים את היצירה המיסטית היהודית לדורותיה, קלת פרס גרשום שולם לחקר הקבלה מטעם האקדמיה הלאומית הישראלית למדעים. שני ספרי האחרונים הם ישראל בעל שם טוב ובני דורו, מקובלים שבתאים חסידים ומתנגדים, אשר יצא לאור בהוצאת כרמל ב-2014, וסבתא לא ידעה קרוא וכתוב על לימוד ועל בורות, על השיעבוד ועל החירות, גם בהוצאת כרמל משנת 2018. רחל, אגב, העניקה השנה רשות פרסום לכתביה לפרויקט בן יהודה, כך שהסקרניות והסקרנים ביניכם יוכלו לעיין בכתביה גם בפרויקט. ובשנים האחרונות היא מנהלת דף פייסבוק אישי פעיל מאוד, עם רשומות על ספרות, תרבות, הגות, מגדר ופוליטיקה, אם להזכיר חלק מהתכנים. והרשומות שלה, הפוסטים שלה, מצליחים לעורר שיח ער בקרב הקוראות והקוראים, ואנחנו סקרנים מאוד לשמוע מה סוד ההצלחה מבחינתה. רחל, הבמה שלך. תודה רבה. אני שמחה להשתתף כאן הערב כדי להתחיל בתודות. אני מאוד מודה על קיומו של פרויקט בן יהודה, שהופך את החיים של כולנו לקלים הרבה יותר. כל טקסט שמישהו רוצה, ממש כמעט כל טקסט, יכול למצוא בלחיצת מקש. כתבתי אתמול הספד לזכרו של יהושע כנז, שהיה סופר שמאוד אהבתי, לא הכרתי אותו באופן אישי, רק כסופר. כאשר כתבתי את ההספד שמתחיל, מאוד הצטערתי לשמוע על מותו של יהושע כנז, בסוף הדברים נזכרתי בשיר של ביאליק, על ענבי עולם. לא זכרתי את המילה המדויקת, אבל זכרתי את ענבי עולם. חיפשתי בגוגל ביאליק, חיפשתי בפרויקט בן יהודה, ביאליק, ענבי, ומצאתי את זה תוך דקה, ויכולתי לצרף את השיר להספד, שלא התכוונתי מלכתחילה, אלא תוך כדי קריאה הדברים הצטרפו, ואני פותחת בזה משום שהרוב הגדול של עבודתי איננו מכוון, אלא אקראי ומקרי, ונובע רק מזה שאני כל היום קוראת וכותבת, המון שנים. אני נכנסתי לאוניברסיטה ב-1969, מאז ועד היום עיקר זמני הוא בקריאה וכתיבה. אני אוהבת מאוד את הרשת, את הפייסבוק, את הגוגל, את הפרויקט בן יהודה, משום הנגישות הגדולה של כל קורא לכל דבר שעולה על דעתו. ומה שעולה על דעתך זה מקרי לי גם, זה יכולה להיות אסוציאציה כתוצאה מכותרת בעיתון, זה יכולה להיות שורת שיר שחבר או חברה מעלה, זה יכולה להיות הודעה באימייל, כלומר, אני רוצה להסביר שהכיף והיופי מבחינתי של הפייסבוק, שאתה לא חייב שום דבר לאף אחד, אתה לא עונה על ציפיות של אף אדם, אתה נהנה לקרוא ולכתוב את מה שעולה על דעתך, ומה שעולה על דעתך קשור לתחום עיסוקך. חל, אם אני עובדת על הגהות של ספר, ואני קורא, ואני מוצאת איזשהו ציטוט שיפה בעיניי, אני אוהבת לשתף, כלומר, אם יש טיפים בעניין הזה, זה להימצא במחוזות הקריאה והכתיבה כל הזמן, ולאהוב לשתף ולהתחלק עם הזולת בלי שום כוונת מכוון. כלומר, אני לא עושה שום דבר מתוך כוונה מלבד להתחלק בהנאה של הקריאה והכתיבה. עכשיו, אין לי צל של מושג איזה פוסטים מעוררים עניין ואיזה פוסטים לא מעוררים עניין, כלומר אין פה שום ידע מראש או שום כוונה מראש להוציא פוסטים פוליטיים שאני כותבת שמשהו מעצבן אותי, כל דבר אחר אני כותבת מתוך הנאה בלבד. אני כותבת כי משהו יפה בעיניי, כי איזה דבר חוכמה נקלל דרכי. היום לגמרי במקרה ראיתי
ברשת אקדמיה, נדמה לי, באימייל, תמונה נהדרת שהעלתה דנה ברנט של ז'אן פיאז'ה יושב בחדר העבודה שלו, שנראה בדיוק כמו סיוט של כל עקרת בית, מיליוני ספרים וניירות ובלגן וזה. וזה מאוד שיישע אותי, משום שאמרתי, או נפלא, יש לי תירוץ, החדר שלי הרבה יותר מסודר משלו, למרות שבזמן העבודה השולחן נראה די דומה, אבל את השולחן שלו אי אפשר היה לסדר. העליתי את זה, זה זכה למאות שיתופים, אי אפשר אף פעם לדעת מה הדבר שיעורר את דמיונו של הזולת. לעומת זאת, פוסט אחר שהשקעתי בו הרבה עבודה כתובה, לא מעניין אף אחד, כלומר, אתה אף פעם לא יודע מה קולע לדעתו של הזולת. עכשיו, יש בזה יופי רב, משום שאתה גם לא יודע מה יעלה בפיד שלך. בפיד אתה פעם קורא הודעה של זה, אני יודעת, יש לי 5,000 חברים ו10,000 עוקבים, ואין לי צל של מושג מה האלגוריתם מעלה, למה ומתי. אבל אני אוהבת את הבלתי צפוי הזה. כלומר, כדי ליהנות מהעניין, אתה צריך לאהוב את הלא מתוכנן, את הבלתי צפוי, את הצירופים והחיבורים של כל הדברים שמגיעים אליך. זה יכול להיות שורה בעיתון, וזה יכולה להיות הודעת אימייל, וזה יכולה להיות כתבה בפייסבוק או כתבה בהארץ, זה לא משנה מה, כל אחד מאיתנו קורא דברים שונים ומשונים, השאלה היחידה היא, אם יש דבר מה שהקוראת או הקורא רוצה לשתף בהם את הזולת, כי הוא מאמין שהם מחכימים, שהם מרחיבי אופקים, שהם מזכירים דבר מה נשכח. אני נוהגת שנים רבות, עוד הרבה לפני שהיה פייסבוק, כאשר אני שומעת על מותו של יוצר או של יוצרת, אני כותבת כמה שורות לזכרם. ויש הרבה אנשים שהם נשכחים לחלוטין. אני מאמינה שצריך לזכור ולהזכיר. חלק מהעבודה שלי עוסק בזיכרון ונשייה, או במאבק של הזיכרון נגד הנשייה. נשייה זה שכחה. אנחנו חשופים להמון המון מידע, ואנחנו שוכחים הרבה יותר ממה שאנחנו זוכרים. אני מרגישה שכל אדם צריך לתרום משהו מהזיכרון שלו, ואין הבדל בכלל. אם אתה תורם מזיכרונך כאדם, כעולה חדש, או כחייל, או כסופר, או ככותב, או כקורא, או כל דבר אחר. לכל אדם יש סיפור, לכל אדם יש ידע, לכל אדם יש תחום עניין. ברגע שאתה רוצה לתרום, בלי שום כוונת מכוון, לזיכרון הכללי, אתה עושה משהו שיש בו טעם, והרבה מאוד פעמים אתה זוכה להתלהבות עצומה ולמענה רחב שבכלל לא העלית על דעתך. אני אתן דוגמה. לפני כמה שנים, חברת הפייסבוק שלי, ניצה, כתבה על שורה של שיר שיהודי לוב נוהגים לשיר בפסח. לא שמעתי קודם על השיר הזה. לשיר קוראים סעודיני, כלומר, מה נאכל כשהמשיח יבוא, מה נשתה כשהמשיח יבוא. מאוד שמחו אותי המילים של השיר, ושאלתי אותה אם היא יודעת מניין הגיעו המילים האלה, כאמור לא פגשתי בהם קודם. התנהל שרשור של ימים, לא של שעות, של ימים, שאנשים מכל הארץ ומכל העולם שיתפו אותנו איך הגיע השיר החסידי של הבעל שם טוב ליהודי לוב, דרך חיילי הבריגדה, דרך מישהו מקיבוץ צעד. כלומר, המעגלים הנפלאים של השיתוף, אף פעם אינך יודע מתי משהו שכותבים נוגע לליבו של הזולת, מהדהד בו משהו, זוכר בו משהו. אני נוהגת לא פעם בפוסטים שאני כותבת להזמין את הקוראים לתרום מידיעתם. כתבתי איזה פוסט על המעברות, אמרתי, כל מי שהיה ילד או מבוגר ב-48, 49, 50, בעשור הראשון למדינת ישראל, בבקשה, תשתפו אותנו עם הזיכרונות שלכם. עלו דברים נהדרים. אני מאמינה שכל קול נחשב, כלומר, קול בכף וקול בקוף, קול נחשב. כל עדות יש בטעם, כל אדם שרוצה להעיד, כל אדם שרוצה להתחלק בזיכרון, עושה דבר ראוי. עכשיו, הכיף הוא, אתה רשאי לכתוב מה שאתה רוצה, ואף אחד לא חייב שום דבר. איש אינו חייב לך מאומה, גם אתה לא חייב. כלומר, הכיף של הפייסבוק, היופי של הרשת, זה החירות המוחלטת, שכל אחד יכול לקרוא מה שהוא רוצה, כל אחד יכול לכתוב מה שהוא רוצה, וכל אחד יכול להיחשף
למידע עצום שאין לו צל של מושג על קיומו, שמישהו עונה במענה למה שהוא כותב. אני רואה את זה כהרחבת דעת, אני רואה את זה כהרחבת מעגלי זיכרון, אני רואה את זה כהרחבת שיתוף. ואני, היות וכל חיי הייתי מרצה, מורה ומרצה ופרופסור, אני אוהבת ללמוד וללמד. כשיש משהו שאני עוסקת בו, שאני חושבת שאני יכולה ללמד אותו בעשר שורות, אני כותבת. קל לי לכתוב וקל לי לקרוא וקל לי להתחלק, ואני מאוד נהנית מהרוב הגדול של השיח בפייסבוק, כי אני הרבה פעמים לומדת מהתגובות הרבה יותר מאשר אני מלמדת, ואני חושבת שכל אחד שאוהב לכתוב ורוצה לכתוב, מן הדין שיכתוב, זה יכול להיות שורות ספורות, זה יכול להיות ציטוט, זה יכול להיות שיר, ולהזמין את הזולה, לומר, גם אתה רוצה להגיב, גם את רוצה להוסיף, יש לך משהו לומר. ברגע שמקיימים דיאלוג, ברגע שמשתפים בדברי חוכמה, בדברי טעם, בזיכרונות, בעדויות, בטקסטים שקוראים, מתנהל ברשת שיח מורכב, מעניין, מרתק, מאלף, שרבים מאוד משתתפים בו. אני חושבת שעד כאן שאני, אם נגמר לי הזמן, אני מוכנה... יש לנו עוד 5 דקות איתך, אבל ראשית, תודה רבה על דברי הטעם ועל שחלקת איתנו את המחשבות שלך וקצת מאחורי הקלעים של, של התהליך שלך האישי. ואני רוצה לתת את הבמה לשולה, שולה ברנע, תעשי אנמיוט ותשאלי בבקשה את השאלה שלך הראשונה לרחל. איפה שולה? כן. שולה איתנו? כן, כן, רגע, אני אעשה גם... תלחצי על ה... זהו. כן, זהו. לא, אני באמת שאלתי את עצמי, לפעמים אני רוצה מאוד לזכור דברים ואני שוכחת, ולכן אני שואלת, איך את זוכרת לזכור? איך אני זוכרת לזכור מה? לזכור אנשים, אירועים ודברים שחשוב לציין אותם, ו... בעצם איך להשתלט על אותה שכחה, ואיך לזכור, להזכיר לעצמך, לתעד ולציין, בלי להישען על, על זה שאנשים, כמו שאת אמרת בפייסבוק, פונה ובאמת מסייעים. אלא מתוך עצמך, אם יש שיטה, אם יש דרך. אין שום שיטה. אני חוזרת ואומרת, הכיף בעיניי של הפייסבוק, זה החירות המוחלטת. אני לא חייבת כלום לאף אחד. אבל אם אני פותחת את העיתון ואני רואה למרבה הצער שיהושע כנז הלך לעולמו, אני זוכרת שנים רבות של קריאה בספריו של כנז, לא עכשיו, כשהם יצאו מזמן בשנות ה-80 וה-90. אני זוכרת כי הוא אהוב עליי מאז ומתמיד. עכשיו, אני לא נשענת רק על הזיכרון שלי, אני יכולה ללכת לויקיפדיה, לא לקרוא את מה שכתוב בערך ויקיפדיה, אלא להסתכל בכישורים למטה, בכישורים החיצוניים שהם תמיד החלק המעניין ביותר. ואני עוברת במהירות, אני רואה שם של מישהו שאני אוהבת את כתיבתה או את כתיבתו. אני קוראת, אני מקדישה לזה 3 דקות, וזה מזכיר לי את מה שאני רוצה לכתוב. כלומר, אנחנו כולנו צריכים ללמוד להשתמש באוצרות מידע נפלאים שעומדים לרשותו של כל אחד ואחד, על כל אדם שאת רוצה לכתוב, או על כל נושא שאת רוצה לכתוב, את יכולה לעשות גוגל ולקרוא שוב, אני אומרת, לאו דווקא את הערך עצמו, אלא את הכישורים החיצוניים. כלומר, מותר לנו לעשות copy-paste, תמיד עם דיוק מדויק של להביא דברים בשם אומרם. מותר לנו לחפש בבן יהודה, מותר לנו לחפש בגוגל, אנחנו יכולים לחפש בחיפוש של פייסבוק. כלומר, ברור שאתה זוכר חלק בעל פה, אבל יש המון בכתב. נאמר, אינני יודעת מה תחום עיסוקך, אבל ברור שבתחום העיסוק שלך את קוראת במשך היום, קריאה מקצועית או קריאה מדעית או קריאה מחקרית, אם את נתקלת במשהו שמעניין אותך, ואת אומרת, אוי, זה משהו שראוי לחלק גם עם השני. את עושה copy-paste מהטקסט הדיגיטלי שאת קוראת, ומוסיפה 2 שורות, למה את חושבת שזה מעניין? ואם את רוצה יותר, אז את בודקת הלאה, כן? כלומר, צריך לראות את זה כמרחב חופשי לחלוטין, כמרחב ידע זמין, זה מבחינתי חזון ישעיהו, ותמלא הארץ דעת את אדוני כמים לים מכסים, דעת של היצירה האנושית כמים לים מכסים.
ויש לנו כל כך הרבה אמצעים להשתמש בזה. זאת אומרת, ברגע שאנחנו לא מחויבים, אדם שעובד במערכת עיתון מחויב להגיש משהו עד בדדליין, אדם שעובד באקדמיה חייב להגיש אגרות כי מחכים לו. אבל אדם שכותב בפייסבוק לא חייב שום דבר, והוא יכול ליהנות ממרחב החופש הזה. טוב. תודה. בבקשה. תודה רבה שולה, וכמעט נגמר לנו הזמן, אז אני אזמין את רחל לענות לשתי השאלות הנוספות, גם של נורית וגם של עדי בצ'אט עצמו, ואני אעבור להציג את הדוברת השנייה שלנו. את רוצה שאני אענה בכתב בצ'אט? אם את יכולה, זו כמובן בחירה, אבל את מוזמנת לענות בצ'אט אם את רוצה. בסדר. יש פשוט עוד שתי שאלות, אבל אנחנו לא נספיק כרגע לענות על הכל. ואני עוברת בעצם לדוברת השנייה שלנו, דוקטור מאיה טבע דיין. מאיה היא משוררת וסופרת, קלת פרס ראש הממשלה לספרות ומרצה במסגרות שונות. מי שעוקב אחרי דף הפייסבוק של מאיה, מכיר את הכתיבה הנוגעת שלה, בין אם זה חוויות אישיות שלה כבת, כאימא, כאישה, כיוצרת, ובין אם על החוויות המשפחתיות שלה, על נדודה בעולם והרצון לצאת מהמטריקס, על החזרה לארץ ובתקופה האחרונה על הסגר ועל החינוך בזום, רשומות שקיבלו במה גם בעיתון הארץ. הכתיבה שלה בלתי אמצעית, נוגעת ללב וגורמת למאות אנשים להזדהות, להגיב, להידיין ולחשוב על מה שהיא כותבת. מאיה, אנחנו מאוד שמחים לארח גם אותך הערב, ולשמוע ממך מה סוד ההצלחה שלך לרשומות מוצלחות. לתת ממיוט זה התחלה טובה, זה חייב להצליח. אז שלום לכולם וערב טוב, ואני שמחה להיות פה. אני בעצם התחלתי לכתוב בפייסבוק בלי הרבה מושג, אני ככה באופן די חייתי, אינטואיטיבי, העליתי שירים לאימא שלי אחרי שהיא מתה, וכתבתי היום באיזה פוסט שהייתה לי מין תקווה מפגרת כזו, שכיוון שהיא לא עונה לנייד שלה, היא איכשהו כן תקרא את הפוסטים האלה בפייסבוק. זה נראתה לי מין פלטפורמה מספיק חמקנית, כדי שהיא תגיע גם לעולם המתים איכשהו. וזה בא מהמקום הזה, לאט לאט הקהל שלי הלך וגדל, הוא היה מורכב משילוב של שילוב בלתי אפשרי של יתומות מהם, וכל מיני אנשי ספרות שהתחילו להגיב על השירה שלי. ובעצם אני באתי עם כמה, כלומר זו הראשית וקרו כל מיני הרבה דברים מאז, אבל אני באתי עם כמה טיפים מאוד מאוד מעשיים, כלומר הבאתי, רשמתי לעצמי 5 נקודות שמנחות אותי בכתיבה שלי בפייסבוק, ושאני מאוד שמחה כשאני מוצאת אותם בעמודים של אחרים, בקירות של אחרים, אז את אלה הבאתי לחלוק. הנקודה הראשונה היא שמבחינתי, אני חושבת שרחל אמרה שכל דבר שהיא כותבת, היא כותבת מתוך עניין, דברים שמעניינים אותה. אם הם מעניינים אותה, היא תניח אותם שם, נכון? בלי השאלה מה יקרה איתם, היא שולחת אותם על פני המים. לגמרי. כן, אני כותבת קצת ממקום אחר. אני כותבת גם את מה שמעניין אותי, אבל אני תמיד ככה שואלת את עצמי, יש בזה איזשהו ערך לקורא? הקורא ימצא בזה משהו? אני מוצאת בזה משהו בטוח, אבל אני מוצאת משהו גם בשירה סנסקריטית, ומעולם לא העליתי שום תרגום של שירה סנסקריטית, למשל פייסבוק. כלומר, יש לי איזושהי מידה של רידר פרנדלי, ואני יודעת שאני לא בהכרח בתחומי העניין שלי נורא נורא פופוליסטית, לא כולם, ולכן תמיד אני שואלת מה יוצא לקורא מזה? מה הוא מרוויח? מה הערך שלו? אז אם אני, עכשיו ביצירה שלי כמשוררת או כסופרת, אני מאוד נותנת עדות על חיי, כן? אני לא כותבת שירה חברתית ואני לא עסוקה בדברים גדולים, אני מאוד מאוד עסוקה בחיי, בחוויה של לחיות את חיי, אז גם בפייסבוק, אם אני נגיד מספרת שאני עוברת דירה, אז אני אחשוב רגע מה יש לי לומר על זה, מה המחשבה הנוספת, הצד הנוסף שאני יכולה לקחת את זה. אם יוצא לי מזה למשל, סתם, הסתכלתי לאחור ורציתי לחלוק איתכם, אבל זה לא כל כך הלך לי, אז פוסט של על מעבר דירה ראיתי שלפני שנתיים כתבתי משהו על שפע, על דברים שקיבלנו, על דברים שמסרנו, איך עובד השפע בעולם, איך אנחנו מתנהלים כלכלית, עם לתת ולקבל, ולא קונים כמעט שום דבר, מאז שהבנו את עיקרון השפע הזה. סתם דוגמה. אם הקמתי קהילה כותבת,
ואני מספרת עליה, אני מדברת על הצורך בקהילות כרגע, בעידן הזה, בסגרים, בקורונה. אני לא יושבת ומדברת על הקהילה הנקודתית שהקמתי, אלא על המחשבה, על תפיסת החיים מאחוריה. אולי זה יעורר אצל מישהו משהו. אם אני עוסקת בקמפיינים הרבה של אלימות במשפחה, של גברים מכים, אני לא אספר אוי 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 כמה זה נורא, כי זה ברור שזה נורא. אבל אני אכתוב מכתב לביתי, איך תדעי שהגבר שאת חיה איתו עלול להרוג אותך יום אחד. והמכתב הזה הוא שימושי, הוא יהיה שימושי להרבה בנות ולהרבה נשים. כלומר, יש משהו באלמנט של שימושיות. מה, איזה שימוש אנשים יעשו בפוסטים שלי? זה עיקרון אחד. עיקרון שני, אני חושבת שאנשים נורא נורא נמאס להם, ואני ביניהם, שמוכרים להם דברים. כל הזמן מוכרים לנו דברים, מכל הכיוונים, אנחנו נהיינו יצורים מאוד חשדניים, מה מנסים למכור לי פה, מה המסר הסמוי, איזה לינק יגיע בסוף הדבר הזה, וזה נכון, כי כל הזמן כולם מנסים למכור לנו. אני כעיקרון לא מנסה למכור שום דבר לאף אחד. ממש לא מזיז לי. יקנו, לא יקנו, הדעות שלי יהיו פופולריות או לא יהיו פופולריות. אני לא מוכרת שום מוצר, אני מוכרת את עצמי. אני יודעת שאם אנשים יהנו לשמוע אותי או לקרוא אותי, הם יחפשו אותי. הם יחפשו אותי בסדנות כתיבה, הם יחפשו אותי בהרצאות, הם יחפשו אותי בכל מקום, אבל אני לא יושב ואמכור, אני מפרסם עם סדנה נפתחת. בחיים לא תראו קמפיין שיווקי, בואו, יש לו שם מקומות, שני מקומות, מקום אחד, בחיים לא. אני תמיד סומכת על זה באמת שהפוסטים יהיו, אולי מספיק יספרו מי אני, כדי שאנשים ידעו אם בא להם להתקרב לדבר הזה שהוא אני, אוקיי? אז מכירות לא. דבר שלישי, אני חושבת שאין דבר כזה בעצם, למרות מה שמוגדר כאן כנושא הסדנה או הפאנל, אין דבר כזה סתם פוסט אפקטיבי, כתיבה אפקטיבית, ספרות טובה, לא זוכרת איך הגדרתם את זה, בלי שאנחנו נדבר על הקהל. והקהל, אמרה רחל גם, יש לה 5,000 חברים, 10,000 עוקבים, היא לא יודעת, היא לא יודעת מה האלגוריתם מראה. נכון. זה נכון, זה מאוד נכון. ומצד שני, אני רוצה להציג עוד איזו זווית. גם לי יש בערך מספרים כאלה, פלוס, כיוון שיש לי טור בארץ, אז אני חושבת שאני מגיעה לעוד כל מיני קהלים, אני לא יודעת אף פעם מי הקהלים לגמרי, אבל אני מכירה את הקהל הפייסבוקי שלי כמו קהילה. אני מכירה את השמות שלהם, למרות שהם לפחות 15,000 איש. אז אולי לא את כולם אחד-אחד, אבל אני אזהה. אני מזהה את הטמפרטורה שלהם. אני מזהה את הלך הרוח שלהם. אני יכולה להגיד לכם עכשיו, אם אני אעלה מחר פוסט, איזה תגובות אני אקבל עליו. ואם אני אעלה פוסט אחר, איזה תגובות יהיו עליו. אני מכירה אותם, אני כבר חיה איתם 7-8 שנים. הם סוג של חומר מישוש בשבילי. אני אוהבת אותם, אני מגיבה להם. כותבים לי עשרות הודעות במסנג'ר כל יום. אין מצב שאני לא ענה להם. אולי אני לא ענה כל יום, אולי ייקח לי גם חודש, אבל אני עונה. אנשים פונים אליי בכבוד ואני מכבדת אותם. עכשיו, למה אני אומרת את זה? כי אם אתם רוצים לכתוב פוסטים בפייסבוק, אתם בעצם רוצים לייצר איזשהו דיאלוג, זה ניסיון לייצר דיאלוג. הם יכולים להיות טובים עד מחר, הם יכולים להיות מעולים, הם יכולים להיות פנומנליים, אבל הם חייבים גם קהל. וקהל זה עניין של יחסים, בעיניי מאוד אינטימיים, כמו היחסים עם בעלי, כמו היחסים עם חברתי הטובה, היחסים שלי עם הקהל שלי, לא פחות. כשאני מדברת על כל זה, עדיין אם אני אעלה שירה, וזה העיקרון הרביעי, אם אני אעלה שירה לפייסבוק, תרגומים שלי, פרגמנטים קצרים, אני יודעת שזה אחר מאשר לעלות פוסט על חיי הפרטיים, או פוסט עם דעה מאוד פופולרית או לא פופולרית על משהו שזה תמיד מושך אש. ועדיין, העמוד שלי בפייסבוק הוא מעין מגזין, מגזין חופשי. יש בו את התורי דעה שהם שלי, איזושהי נימה בלוגית על חיי, איזשהו ממואר, אני נזכרת בדברים לפעמים ומעלה אותם מן האוב. ויש בו ספרות, והקוראים שלי באים בשביל התמהיל הזה. המון קוראים לא הגיעו כדי לקרוא שירה. הם לא ידעו אפילו שהם אוהבים שירה. ואני יודעת את זה כי הם כותבים לי את זה אחר כך. הם אמרו, באנו כי סיפרת על החוויות שלך באי הבודד בקנדה, כשחיית שם. באנו כי היה לך סדרה על יציאה מהמטריקס וזה עניין אותנו, איך אנחנו עושים את המהלך הזה כלכלית. ופתאום דרכך התחלנו לקרוא שירה, והם נהיים קוראי שירה, והם קונים ספרים, והם הולכים לערבי שירה.
ולהפך, אנשים מגיעים דרך השירה ומתחילים לקרוא את הצד האחר. אני אומרת, תתייחסו לעמוד שלכם כאל מגזין, והמגזין הוא המגזין שלכם, הוא הכל הפנימי שלכם, הדברים, כל תחום העניין שהם התמהיל שהוא אתם, אוקיי? והעיקרון החמישי, לפעמים קורה שפרויקטים עולים מעצמם, אני לא יוזמת אף פעם. וכאן אני כן יכולה לשתף מסך, ובזה אני אסיים. למשל, הבאתי כדוגמה פוסט שכתבתי על תמונה של אמא שלי מגיל, לא זוכרת, 20-21, היא עשתה לעצמה בוק, זה היה שנות ה-70, היא הייתה שחקנית והיא הצטלמה לבוק, ופתאום ראיתי תמונה שלה, אמרתי, וואי, אני לא מכירה את החיוך הזה. אני לא הכרתי אותו. כשהייתה אמא שלי, היא חייכה חיוכים אחרים לגמרי. בעצם, אמא שלי הייתה מישהי אחרת לפני שהיא הולידה אותי, ומה עבד, ומה נשאר, וישבתי וכתבתי לה מכתב. כתבתי, היא כבר מתה אז, אבל כתבתי לה מכתב בכל מקרה, להיא שמתה ביום שהיא הולידה אותי. לאותה בחורה עם החיוך ההוא, שאני לא זכיתי להכיר, למרות שהיא עדיין חיה, כן? ופרסמתי את המכתב הזה, אני רגע מכניסה אתכם לפייסבוק שלי, ברשותכם. פרסמתי את המכתב, זו אמא שלי ועם החיוך ההוא, וקראתי לו לפני שהייתי מי, וסיפרתי עליו, כלומר, כתבתי קצת על לא יודעת, על החיוך הזה. וכמו שאתם רואים, היו 1,100 לייקים, כן? ואנשים, בנוסף לזה שהיו שם לייקים, הם התחילו לשלוח לי בפרטי תמונות של האימהות שלהם, וכתבו, תראי את אימא שלי, לפני שהייתה אימא, גיליתי שהייתה ככה וככה וככה, ופתאום אמרתי, למה אני לא אעלה את זה אצלי? יש לי במה, יש לי עשרות אלפי קוראים, אנשים כותבים כל כך יפה ומרגש, ויצא שנוצר לאורך תקופה, נוצר אלבום נורא מרגש, שבו בעיקר בנות, אבל גם בנים, שלחו תמונות של האימהות שלהם לפני שהן היו אימהות, וניסו לפענח מי הם היו, מי היו הנשים האלה. אז א', אני מזמינה אתכם להיכנס, כי גם עכשיו שאני מסתכלת, יש לי צמרמורת, זה נורא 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 יפה ומרגש. אבל מה זה מלמד אותנו רגע, אני אעשה סטופ שם. מה זה מלמד אותנו ככותבים במדיה הזו? הקהל הוא קהל חי ונושם, הקהל הוא אני ואתם, גם אנחנו קהל של מישהו אחר, יש לנו גם מה לומר כקהל, אנחנו גם כקהל מחפשים דיאלוג עם היוצרים, ולפעמים בא לנו גם לפרסם משהו, לרוב הקהל שלנו יש 2.5 חברים, וזה נחמד לתת את הבמה לפעמים, פתאום הם זכו להמון תגובות, והם היו שותפים בזה, וזה יצר בונדינג נוסף בקהל סלש קהילה הזו. זהו, אלה היו חמשת הסנט שלי, אוקיי? ובזה סיימתי. מאיה, תודה רבה. היה מרתק, אני לא רואה פה שאלות בצ'אט שזה ממש מפתיע, אבל אני אשאל שאלה משלי, הזכר באמת שיש לך פוסטים כל כך עמוסים ולא רק בלייקים, גם בתגובות, ראינו רק בפוסט הזה מעל 300 תגובות, ואת מספרת שאנשים כותבים לך בפרטי, איך את עומדת בזה מבחינת ניהול זמן? כי זה באמת יכול להיות דריינינג, ויש לך גם משפחה וילדות, ואת כותבת, ואת עושה עוד כמה דברים חוץ מלהיות בפייסבוק, אז איך זה עובד בשבילך? זה בעצם, זה חלק מתמהיל חיי, לא כתחביב. כלומר, הקהל הוא מהותי לי, אני אדם כותב. הקהל הזה הוא הקהל שקונה את ספריי, הוא הקהל שמגיע לערבי שירה, הוא הקהל שלומד אצלי כתיבה, הוא הקהל שמלווה אותי בכל המסגרות האחרות. כמו שאני משקיעה בהם במסגרות האחרות, אני משקיעה בהם פה, כלומר, זה חלק מיום העבודה שלי. ואני מתייחסת לזה בשיא הרצינות, ובשיא הכבוד, ובשיא הענווה, ומעט מאוד פעמים תמצאו אותי, כמו שלימדתי באוניברסיטה, קורה שיש תלמידים מאוד מעצבנים, מאוד עזי מצח, מאוד חצופים, מעולם לא תפסתם אותי עונה בגבהות מצח. אני תמיד מאוד אדיבה אליהם, אני גם אדיבה לרוב שונאי בפייסבוק, פרט באמת לאותו 0.5% גברים שהם מגיבים לא יפה לפוסטים על גברים אלימים, שם תמצאו אותי פחות בדרך כלל. הקהל הזה הוא חלק מהעבודה שלי, ולדעתי אם אתם עובדים מול קהל, הוא צריך להיות גם חלק מהעבודה שלכם. אי אפשר לחיות בניתוק מזה, או להגיד, וואי, זה גובה המון זמן, אני אלך לעשות את מה שחשוב באמת. זה חשוב באמת. מצוין, תודה. ויש לנו פה שאלה נוספת מאיילת. איילת, את רוצה רגע לעשות אנמיוט? יש גם שאלה נוספת ממאיה בוריסוב, שמאיה תוכל להשיב עליה אחרי בצ'אט, אבל איילת, אם את יכולה לעשות אנמיוט ולשאול? כן,
כן, עשיתי. אני מאוד... היי, שומעים אותי? שומעים אותך נהדר. אוקיי, אני מאוד מתרגשת, זה קשור גם לשאלה ששאלתי. מאיה, איך את... האם יש לך בכלל חשש כזה מלשתף, או לפחות בהתחלה היה לך לשתף את החוויות הכי עמוקות שלך, האינטימיות הזאת עם הקוראים, האם היה לך איזשהו חשש בהתחלה, או... כי זה למשל משהו שנורא עוצר אותי אם בכלל לכתוב בפייסבוק, ואני בקושי פעילה בפייסבוק מהרעיון הזה של השיתוף הזה של דברים כל כך אינטימיים ואישיים. אז רציתי לשאול. אני אגיד לך ככה, אני אגיד לך משני זוויות. זווית אחת, אני התחלתי מראש את הדרך הפייסבוקית שלי בתור משוררת שכותבת לאימא שלה בגוף שני. אחותי התקשרה ואמרה לי, מה זה הדבר הזה? תסירי את זה מיד, זה נורא, זה החוויות שלנו, זה... אמרתי לה, אין לי ברירה, אני כאילו בכלל לא רואה את הקהל, אני כאילו מדברת לאימא, ואני לא יכולה לשמור את זה אצלי, אני צריכה להניח את זה איפשהו. זה היה מין חוסר ברירה, זה היה כאילו מאוד חושפני, אבל זה בעצם חשף את הנפש. בסופו של דבר, למשל, אני אגיד לך שכבר היו לי המון המון קוראים, הגרתי עם משפחתי לקנדה לכמה שנים, לקח שנה עד שבכלל מישהו עלה על זה. בכלל לא, כלומר, את הפרטים הקונקרטיים של חיי לא ידעו, ידעו מה עובר על הנפש שלי. אבל מה שעובר על הנפש שלי, הוא לא כל כך שונה ממה שעובר על הנפש שלך, או על הנפש של כל אחד פה. אולי בזמנים קצת שונים, אולי בצבעוניות אחרת הזה. אנחנו מאוד נפש אחת, אז במובן הזה, אין לי דאגה בכלל. במובן אחר של safety, של בטיחות, אני כן למשל סיפרתי באיזשהו שלב שיש לי 3 בנות. אני לא חושבת שאיש, פרט לתורים שפרסמתי עכשיו על איך לא להרוס את הבת מצווה של ביתי, באמצעות לחגוג לבת מצווה. פרט לזה, אני לא חושבת שמישהו יודע בנות כמה ילדותיי, לא יודע איפה הן לומדות, לא ממש יודע איפה אנחנו גרים, לא יודע בדיוק איפה אנחנו על הגלובוס, בדרך כלל היו תגובות ממורמרות כאלה, מה? אתם בעודו? למה לא כתבת? כמו יש איזו ציפייה שאת ממש תפרסי את כרטיסי הטיסה שאחמו לקהל, כי את פותחת את הלב בפניהם. יש הבדל גדול בין לספר את הלב שלך, את הדעות שלך, לבין לתת פרטים קונקרטיים. לא תמצאו תמונות של ילדותיי ברשת, אף אחד לא, כלומר, אני נורא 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 מפחדת מזה, אני יודעת שכל מיני פריקים מטורפים גם עוקבים אחריי, קיבלתי כל מיני איומים על דברים, אני מאוד מאוד מגינה ושומרת על בני משפחתי, אני לא חושבת שמישהו יזהה את בעלי ברחוב, מהבחינה הזו הם מוגנים. אז אני חושבת שעל זה שאלת, אני חושבת שצריך מאוד במודע לפעול, מאוד מאוד במודע. אבל לפתוח את הלב זה... המודע יכול להרוס את זה, נכון? תמיד, לא רק בפייסבוק. מאיה, תודה רבה רבה. תודה רבה, מאיה. ואנחנו עכשיו עם הדבר השלישי שלנו, עם דוקטור ליאור זלמנסון. דוקטור ליאור זלמנסון הוא חבר סגל בפקולטה לניהול על שם קולר באוניברסיטת תל אביב. הוא מתמחה בחקר התנהגות משתמשים בסביבות וירטואליות. ליאור הוא המנהל האומנותי של פסטיבל פרינט סקרין לאומנות דיגיטלית במדיטק חולון, ואחד ממנהליו של פסטיבל ויראלי לפרפורמנס בסביבות וירטואליות. בימים אלו הוא מסיים לעבוד על ספר שירה ראשון ששמו יש לנו דרכים לגרום לך ליהנות, שיצא במקום לשירה בתחילת 2021. מברוק מכולנו. ובין יתר שאר פעולותיו, ליאור הקים את קבוצת פייסבוק תרבות בימי קורונה, של אלפי משתתפים העוסקת בתרבות מתווכת מחשב. ליאור, בבקשה, הבמה שלך. קודם כל כיף, כל הערב הזה זה משב רוח העננה, לעומת הנושאים שלרוב מעסיקים את המדיה, אז תודה על המארגנות קודם כל. ואני הכנתי משהו כיעל איש ניהול, אני הכנתי מצגת, הכנתי פאורפוינט, ואני לא יודע אם אני אתחיל בטיפים, אני חושב שאני אספק לכם ב10 דקות שלי איזושהי התבוננות בפרספקטיבה שלי, כמישהו שמסתכל על הרשת, ואז אני אשמח לחשוף אתכם אפילו לשירה רלוונטית. זה מה שאתם רואים בתמונה, ככה ימי האינטרנט הראשונים שלי היו, בתחילת אמצע שנות ה-90, האינטרנט כמדיום היה מדיום טקסטואלי. כלומר, היום דווקא אנחנו מכירים את האינטרנט, מי שעוקב אחרי טיק טוק, סנאפצ'אט, כל השמות האלו, האינסטגרם, אנחנו מכירים את האינטרנט כמקום הרבה יותר של דימויים. אבל במקור,
האינטרנט היה עולם מופלא לטקסט. כל השיח שלנו, כל העולם שבראנו, הדמות שהמצאנו לעצמנו, הייתה מיוצגת אך ורק עם טקסט. זה היה מאוד נדיר לשים תמונה שלך, מאוד נדיר לשים וידאו. זה היה לא פרקטי, זה היה לוקח המון זמן. והעולם האינטרנט היה עולם שבו יכלתי לברוא עצמי, ממש כמו סיפורי הבריאה, במילים. היה ניסיונות, הנה ניסיון לקחת את הערוץ צ'אט שראיתם מקודם, זה פשוט צ'אט, ולעשות ממנו קומיקס אוטומטי. מייקרוסופט ניסו לעשות את זה בשנות ה-90, אבל למעט הרעיון הזה, נדיר היה להשתמש במי שאנחנו. יכלנו לברוא את עצמנו כל הזמן מחדש באינטרנט. הפחד באותם שנים, בשנות ה-90, היה שאנחנו נכנסים לאיזה עולם בדיוני מדי, ואנחנו מתרחקים מהמציאות, והעולם הזה יעבר אותנו או יסנבר אותנו, קצת כמו המערה של אפלטון, כך שאנחנו לא נבין כבר מה המציאות ומה בדיה. ואני הבאתי לכם, אם מדברים על טקסט, הנחיות שמייקרוסופט פרסמו פעם בצ'אטים, היה למייקרוסופט פעם תוכנת צ'אטים מאוד פופולרית, קראו לה מסנג'ר לדעתי גם. והם אמרו, אל תמסור פרטים אישיים בחדר צ'אט, אל תסכים לפגוש פנים על פנים מישהו שפגשת, אל תשתמש בשם האמיתי שלך, אל תיפגש, כאילו, זה מדהים, מדהים. אנחנו מדברים פה 20 שנה אחורה, ועולם האינטרנט הוא עולם בדיוני, שאפילו החברות הגדולות רוצות שתמציא את עצמך מחדש בו. ממש משהו שהיום הוא נחשב אבסורדי. מכיוון שאנחנו כבר בעידן השני של הרשת, זה שאפשר להגיד התחיל פחות או יותר בשנות ה-2000, ויותר ליתר דיוק אפשר לשים את האצבע על 2005. כי אולי אני אגיד בעצם עוד משפט על העולם הישן. בעולם הישן היו אתרי ספרות והיה שירה. אחד הפופולריים שאני משער שרבים פה מכירים, היה, סליחה, אני קופץ ואני עוד שני אחזור לזה, היה במה חדשה. ובבמה חדשה, עד היום, יש פה, אתם רואים, יש בבמה חדשה, זה מהיום, הוא עדיין פעיל, או החזירו אותו לפעילות, 500,000 יצירות של 37,000 יוצרים, רובם משנות ה-90, והרבה מהם בשמות בדויים, זהות בדויה, ללא שום סממן מזהה מי האדם במציאות. ובשנות ה-90 הגשימו את הציווי של ג'ודי דונף, למשל חוקרת התקשורת שאמרה, הגוף מספק לנו הגדרה, מספקת ונוחה לזהות. הנורמה היא גוף אחד, זהות אחת. אבל העולם הווירטואלי הוא שונה, הוא מורכב מאינפורמציה, ולא מחומר. אז אחד יכול לתחזק כמה פרסונות אלקטרוניות שזמנו וכוחו מאפשרים לו ליצור. כלומר, האינטרנט היה עולם של גילוי, מחדש של זהות. ואני לא מתבייש לספר שגם אני השתמשתי בזה, ונכנסתי לפעמים באינטרנט כגבר, ולפעמים כאישה, ולפעמים כאדם מבוגר, ולפעמים הייתי אדם צעיר בעצמי, אנחנו לא לפני 20 שנה, הייתי בעצמי ילד, או טינג'ר. ונהניתי מזה מאוד, וזה היה חלק מאוד גדול מהפיתוח יכולות כתיבה שלי גם, היכולת להמציא את עצמי מחדש. אבל זה השתנה. ובאזור שנת 2005 התחיל העידן של למשל חוקר התקשורת קליי שרקי, קורא לו, הנה, here comes everybody, הנה כולם מגיעים. הוא התכוון לזה מאוד בחיוב, זה לא משהו שלילי, הנה כולם מגיעים, זה לא כאילו עורסים לנו את החממה שלנו, הוא התכוון לזה שעכשיו החסמים נפתחו, השערים נפתחו, האינטרנט נהיה יותר מונגש, יותר קל, יותר מהיר, וההיררכיות הולכות להתערער, זה פחות אליטיסטי להיות באינטרנט, זה לא רק של גברים, זה לא רק של מדענים, זה לא רק של לבנים, ודבר די חיובי, כביכול. אבל הצד השני של זה, זה שאלו אותם אתרי השיתוף, היום אנחנו אומרים מדיה חברתית, כמו פייסבוק, כמו טוויטר, כמו לינקדין, כמו אינסטגרם, והם באמת יצרו מקום של כניסה פתוחה לכולם, אין עלויות, העלות היא הפרסומות, ומאיה קצת הזכיר את זה, ואני אדבר על זה גם, המחירה הבלתי פוסקת בפרסומות, ופרסומות סמויות, ואנשים שהופכים את עצמם לפרסומות. עכשיו שומעים אותי? שומעים אותי? אני שומעת אותו, אסף, זה רק אצלך כנראה. אוקיי. עולם אתרי השיתוף, או הרשתות החברתיות, יצר עולם מנותק מערכות עולם של שוויון כביכול, שאנחנו היום גם משלמים עליו מחיר, כי אמת ושקר נמצאים באותו מישור,
דעות גזעניות ודעות ליברליות, בוא נקרא לזה פרוגרסיביות, טוב, זה לא בדרך כלל ניגוד מה שאמרתי, אבל דעות גזעניות ודעות אנטי-גזעניות נמצאות באותו מישור. אנחנו מבינים את הבעיות של העידן הנוכחי, אבל ללא ספק זה גם גרם לאלף, פתיחת השערים כבר אמרתי, ובית עצף עצום, עצום, עצום של תכנים. גם רחל וגם מאיה מודעות נראה לי לכך, לפי השיחות שהם ניהלו, וגם אתם, כל הצופים והצופות שלנו, שאתם מתחרים, אתם ערוץ תקשורת, ואתם מתחרים בערוצי תקשורת אחרים, ובגירויים קוגנטיביים אחרים ונוספים, וכי כולם מפרסמים תכנים, ויש יותר אינפורמציה ותוכן, ובכלל זה תוכן ספרותי, מאי פעם. אז מה אנשים עושים? הם מנסים ללכוד קשב, ואיך אנחנו לוכדים קשב ברשתות החברתיות, ושוב, פה אפשר להסתכל על זה כטיפ, אבל אולי זה ההפך מטיפ, אני לא ב-100% בטוח. במקרה הטוב, תהיו מקוריים, תהיו צירתיים, כלומר, תעשו משהו חדש או חדשני שאנשים לא ראו, הומור, אותנטיות, ראינו את זה גם הרבה בדוגמאות שהציגו עד עכשיו, תוכן מרגש, אין מה לעשות לרגש, לדבר על מאיה נתנה דוגמה מדהימה של אובדן אם, זה עובד, כי זה גם אותנטי, זה גם אישי, זה תופס אנשים במקום מאוד מרגש, וסיפור, נרטיב, נרטיב זה דבר שמוכח יותר ויותר, גם במחקרים במדעי המוח, שאנחנו מכוונים לסיפור, וסיפור תופס לנו את הקשב. כמובן שהפוליטיקאים שלנו, אבל לא רק הפוליטיקאים שלנו, מראים לנו גם איך נראה קשב רע, או קשב במקרה הרע, במרכאות כמובן, טוב ורע זה תפיסות קצת בעייתיות, זה יכול להיות הגזמות, זה יכול להיות להטריס, לכתב, להסני, להשתמש בצורה מוקצמת באלימות ומיניות, לבצע מניפולציה רגשית ופשוט ליצור שנאה. גם זה דרך להשיג קשב, וזה עובד לא רע להרבה מאוד אנשים. החברות, גם הן משחקות פה בחלק במשחק, גם פייסבוק רוצה שתישאר כמה שיותר זמן בפלטפורמה. זה לא רק שמאיה או רחל או אני רוצים שתסתכלו על התכנים שלנו, גם פייסבוק רוצה להנדס לנו את התכנים ולקדם את אלה שיגרמו לנו יותר להישאר. אז פייסבוק יש לה את האינטרסים שלה, הם נעשו ניסויים וראו למשל שצריך להראות לאנשים דברים יותר חיוביים, מחקר שזכה להרבה כיתונות בוז וכעס. הם מראים לאנשים יותר אנשים שדומים להם, דברים שהם כבר תומכים בהם ודברים שהם גם כבר מאמינים בהם. ולפעמים כתוצאה יוצרים מה שנקרא בועות פילטור או איזשהו סוג של תא עדים שמעדעד כבר את הדעות של עצמנו. אז זו אחת הסוגיות שהיום עומדת לדיון אפילו בקונגרס האמריקאי. והנה סתם דוגמה מצחיקה, איך בטח היו כותרות בעיתון, נראות אם הם היו בעידן הפייסבוק שדורשת לחידת הקשב, בעזרת אותה מלכודת לייקים. אז יש לכם פה למטה, You won't believe what these people did to the Berlin Wall. כדרך לדבר על נפילת חומת ברלין, או 17 things that will be outlawed now that women can vote. כל מיני דברים כאלה שמנגישים לנו כמה השפה, או לא השפה, ההגשה, צריכה להיות מגרה, מפתיעה, הייתי אומר ממש קליק ביתית, קליק ביתית, כלומר לתת מלכודת לקליקים, לגרום לכם ללחוץ, לגרום לכם לפעול, ממקום מאוד מאוד כמעט הייתי אומר חייתי. סקרנות במובן הכי הכי שטוח שלה. ואני מגיע מפה לשירה ולתוכן ספרותי, אני חושב שאחד המשוררים, אומנים, רב תחומים שבהם משוררים, שהכי שייכים לעידן הזה, אפילו חוגגים אותו, לא מבקרים אותו, חוגגים אותו, זה קנת גולדסמית, שכתב ספר שלם שנקרא Uncreative Writing, והוא בא מתוך הפילוסופיה של העולם מלא בטקסטים, אני לא, יותר או פחות מעניינים, אני לא רוצה להוסיף עוד טקסטים. אני מעוניין להתבונן בטקסטים, אני מעוניין להסתכל על האינטרנט כישות שמלאה בטקסט, ולשים את הסוגריים במקומות מסוימים, לשים את הזרקור. וזו הפעולה שנקראת הרבה פעמים שירה לא מקורית, או שירה קונספטואלית, ואני חושב שהיא עצמה מעשה חברתי ביקורתי בעידן של עומס מידע. והספר שאמור לצאת בשנה הבאה, תפוטו, בשנה העברית הקרובה, הנוכחית, נקרא, יש לנו דרכים לגרום לך או לך ליהנות, זה לבחירתכם איך לקרוא את זה,
וזה משפט שהוא קליק ביתי מהיותו. זה כותרת מתוך ביקורת של מבקרת ברית בשם לין גרדנר, בא מתחום התיאטרון, אבל היא דיברה הרבה על סוג בידור שיש היום. היא אומרת, זה כמו אנשים שמכוונים לך אקדח לראש ואומרים, יש לנו דרכים לגרום לך ליהנות. וזה יצא במקום לשירה בעריכה של אלכס בן ארי, שלשמחתי הוא פה איתנו הערב, ואני הולך לסיים בשני טקסטים, למעשה זה שניים וחצי, מתוך הספר, שהם מנסים להמחיש את המניפולציה, אבל גם את הפואטיקה של טקסטים באינטרנט. אז הראשון, או הייתי אומר הראשונים, זה מתוך סדרה שנקראת בספר רעיונות שווה הפצה, יש הרבה יותר שירים, זה היה שלושה, אבל יש איזה 40. רעיונות שווה הפצה היא הסיסמה של TED, אתר TED, אתר ההרצאות, אולי הכי מפורסם באינטרנט, הוא אתר שלטוב ולרע שינה את האופן שבו מרצים על נושאים, ורטוריקה, שינה רעיונות רטוריים בעשור האחרון. וכל שיר פה הוא השורה הראשונה והשורה האחרונה של הרצאת TED. אז למשל השיר ביומכניקה חיידקים ביוטכנולוגיה, אני רוצה שתיגעו בפניכם, אתם מרגישים את העתיד. או אהבה התמכרות דיכאון, בשלב מסוים בחיינו, כמעט כל אחד מאיתנו יחווה שברון לב, אתם תחלימו. או מסעות ספורט פוטנציאל, זה אני, זה היה הסיפור שלי. כותרות השירים הם הדרך שבה טד מקטלג את ההרצאות, הקיצורים, התגיות, אתם בפרויקט בן יהודה, אתם מבינים כמובן במטה דאטה, או בצורך לתייג דברים למנוע החיפוש. אלה התגיות שאנשים מתחפשים כדי להגיע למידע. וכאמור, אני חשבתי שטד היא דרך לייצר קיבוץ מידע, ופה החלטתי לכווץ את הטקסט, את הנרטיב עוד יותר, ולראות מה קורה. אני אסיים בעוד שני דברים משאר אחר בספר שנקרא, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו להרגיש נבוכים. שזה שירה שמבוססת על בקשות שאנשים מבקשים באינטרנט, באתרי גיוס משאבים, כולל נגיד ויקיפדיה, בקשות התרומה לוויקיפדיה גם שם. אז זה מתוך אתר מימון המונים, כל מיני משפטים שאנשים רשמו באתרי מימון המונים, שזה אתרים שבהם אנשים מבקשים כסף מהציבור, כדי להוציא ספר, כדי להוציא דיסק, כדי להוציא פרויקט לפועל. מסע, אני מזמין אותך להפיץ יחד איתי, את בשורת ההזדמנות, לתת רוח במפרשים, לקחת חלק וכך להיות שותפים במסע שלי. אנו מבקשים מכם להצטרף, לצאת אל המסע איתנו, לקחת חלק ולצעוד איתנו במסע שלנו. אתם מוזמנים להצטרף אליי למסע מרגש שבסופו ייוולד לו תוצר מדהים. בואו, צאו איתנו לדרך, צאו להרפתקה של נדידה בדרך, רק בזכותכם נגיע ליעד. השיר האחרון נקרא תמיכה. אני מזמין אתכם לתמוך ביצירה הזו, ולהיות חלק בלתי נפרד מההגשמה שלה. אם תתמכו, זה יקרה. אם כל אחד יביא אותו מח אחד, הם יצאו לאור בארץ ישראל. זו לא תרומה, זו תמיכה. כל תמיכה נוספת חשובה ועוזרת, לקבל מכם את התמיכה שיכולה לעזור לי, לא רק להגשים חלום, אלא גם לתת לכם משהו אישי ממני. ולאפשר לכם להיות חלק אינטגרלי ובלתי נפרד מהיצירה עצמה. רק אם נגיע לתמיכה של 100%, זה יצא לאור. תמכו בפרויקט ויחד נפיץ את צחוקו של אלוהים בעולם. תודה רבה. תודה רבה רבה ליאור. אני רואה שכרגע אין פה שאלות, וכיוון שאנחנו בחריגה קצת בזמן, לי יש המון שאלות אליך, ואני אכתוב משהו בצ'אט תכף. אבל אני רוצה לפני זה להציג את הדובר הבא שלנו, הדובר הרביעי הערב, וזה אוריאל קון, איש מיוחד מאוד בנוף הספרותי והתרבותי בארץ. אוריאל נולד בבוינוס איירס בארגנטינה, ומתגורר בירושלים מאז 98. מאז 2016 הוא עושה יום יום את הבלתי אפשרי. הוא מוציא לאור עברי, ועורך הוצאת 9 נשמות, כמו שחלק מכם יודע, הוא ארכיטקט בקצוע, אבל מזה כעשור גם כותב מסות על ארכיטקטורה, מוזיקה, צילום, ספרות וביקורת תרבות, פעיל במיזמי תרבות שונים וממשיך לחלום. הרשומות שלו בפייסבוק מרחיבות את הדעת, מתריסות לעתים ותמיד תמיד מעניינות. כמו כל שאר הדוברים והדוברות הערב, הוא מצליח
לעורר את הדמיון וליצור דיון ועניין בספרות, תרבות ואפילו פוליטיקה. אוריאל, שמחים לארח אותך היום, הבמה שלך. היי לכולם, שומעים אותי? כן, אוקיי. טוב, יופי. תודה שהזמנתם אותי, וכן, נכון, אני מוציא, העיסוק שלי הוא, אני מוציא לאור מאז 2009 למעשה, 10 שנים. אני משתמש בפייסבוק באופן היברידי קצת, כלומר חצי כתיבה שקשורה בגוף הראשון ומעל הכל כתיבה שקשורה בפרסום ספרים. אז אני אנסה לדבר על שני הדברים ביחד ולחוד, כי אחד הדברים שמאפיינים את מה שאני עושה זה בעצם הזליגה הזאת, ההיברידיות שבין התחומים, שלמעשה אין הפרדה ביניהם. אז אני אתעד קצת את ההתקדמות ואת ההשתנות של הרשתות החברתיות, אבל קודם כל אולי להדגיש שכתיבה בפייסבוק בעיניי היא קודם כל, אולי ליאור אמר את זה, פיקציה, כלומר זו הבנייה בדיונית, כי ברגע שיש טקסט, שיש גוף שאינו קשור לגוף האינטימי האישי שלנו, יש תיווך, ומה שהופך אותה, אני עורך ספרים, אבל בפייסבוק אני גם עורך קצת את הקיום שלי, אז פייסבוק כרוך בעריכה של המציאות, אנחנו עורכים את עצמנו לצורך קיום של מה שאני קורא הליך, procedure, כלומר אנחנו מנסים לעשות משהו, לעורר, להכיס, לשנות, כלומר זה לא פרסום עצמי, ואני מתנגד להפיכה של אנשים, של סובייקטים לסחורה. אז אם אנחנו לא באים להציג את עצמנו כסחורה, אנחנו צריכים איכשהו לקלף ולהציג את הסובייקטיבית שלנו בצורה הכי חשופה ואפילו ביקורתית שיש, כי גם פייסבוק וגם עריכת ספרים וגם מולות עצמאית במקרה של העיסוק שלי, כל אלה פעולות מבחינתי, או לפי מה שאני רוצה לעשות, הן פעולות פוליטיות ב-100%. כלומר, אני מנהל הוצאה עצמאית, כי אני מנסה לתרום כל אחר ספרותי לרטוריקות ששולטות על הספרות הישראלית ועל מגמות התרגום שיש בישראל. ואם אני רוצה לקדם את תפיסות העולם שלי, אני חייב, זה כהליך שאני מקיים, אני חייב בעצם, אני אפשר לומר להטריס, אבל זה יותר להציג בצורה הכי ישירה ואפילו אירונית, צינית, כדי שהמקורים, המאזינים בעצם יקפצו, לא לחוס עליי, אלא מבחינתי הרשתות החברתיות כרוכות גם ביצירה של אפקט, של קפיצה, כמו טוסטים, במכונת טוסטים. כלומר, וזה מה שאני מנסה לעשות, מבלי לשים לב לכל רשימות המתכונים שיש לכתיבת פוסטים וגם לפרסום של ספרים, וכאן אני אלך טיפה אחורה כדי לחזור ולהתקדם קדימה עד היום. אני התחלתי לפרסם ספרים בשנת 2009, שבתחילת ההצלחה אולי של פייסבוק. פייסבוק עדיין היה כלי ליצירת חברים ולמציאתם בקרב, אני לא יודע, מדינות שונות, אנשים שלא פגשנו מאז הילדות, ועיקר הרשת הייתה מלאה וגם עולם הקריאה היו מלאים בפעולות חד צדדיות, עיתונים, מקומונים, בלוגים, שזה בעצם פעולות שבהם לא הייתה סימביוזה בין הכותב לבין המגיב. במקרה של הספרים והפרסום של ספרים,
נקודת ההתחלה הייתה מאוד קשה, משום שהכתיבה אצלנו, וכאן אולי קצת הביקורת, הכתיבה של ביקורת ספרות הייתה מאוד מאוד, ועדיין מאוד חלשה בעיניים, שלא לומר אולי קצת גרועה, תמיד בתחום של כתיבת ביקורת ספרות, תמיד יש מין גזירה של של העלילה והעתקה של הסינופסיסים של הספרים. העיתונאים היו עושים ועדיין עושים קופי פייסט מטקסטים שאנחנו בעצמנו כתבנו, ובעצם מצאנו את עצמנו מדברים עם עצמנו לבד, ללא היכולת לתקשר, ועם כוונה תמיד להתמקד בפריט שאת מוצאת, שמוצאים לאור, הספר, ותמיד אני זוכר בתקופה שלי שעבדתי בקטר, שהתבקשתי לא לדבר בכללי, אלא לדבר אך ורק על האובייקט, על מושא המכירה. אני תמיד סניתי את זה, כלומר, יש לי רתיעה מאוד גדולה לזה, כלומר, זה היה השטח, הבנייה של הבסיס, למה שאחר כך הפך להיות פייסבוק, שזה בעצם אולי גם שילוב בין העולם הזה של הבלוגים עם העולם של המסנג'ר והצ'אט. זה היה הבסיס, בעצם התמצות, הניסיון לרדד ולחנות דברים ותכנים שאפילו תרבותיים, לחנות אותם בסיסמאות ועם שמות תואר, בעצם שמות תואר זה בעיקר הרעל של הספרות, סוחף וזה, ועם תוספת של אסוציאציה אישית, וזה מאוד מאוד, אולי זה עבד מבחינת המחירות, אבל כשזה הגיע לסיפוק העצמי, אז בעצם אם אנחנו עורכים קלאסים ורוצים יותר לקדם רעיונות ותפיסות ותכנים ספרותיים וסגנונות, אז בעצם כשלנו במשימה. אז התחלתי, אני עבדתי ופתחתי כמה הוצאות לאור, זיקית, סמטאות, ערכתי סדרה בקרמל, ובכל זה היה מין מסלול שבאמצעותו ובדרכו גם כל הרשתות החברתיות נפתחו והשתכללו, והיום אם אנחנו מסתכלים אז יש לנו מין מתכונים לפוסטים, מתכונים להעלאת תשומת הלב של האנשים, ואני חייב לומר שאני שונא את כולם, אני שונא את, לא אוהב את לפרסם ספרים עם קפה, ספרים עם אוכל, אני לא כל כך אוהב להפעיל את האנשים באמצעות משחקים, אלה המתכונים שאנחנו, אם נפתח יוטיוב, זה מה שנראה, להפעיל את האנשים, לשאול שאלות, להציע פרסים, כאילו שה... הזולת הוא בעצם מין מסה של אנשים מטומטמת, שכל מה שהיא, כל הפונקציה שלה היא בעצם לקנות ולממש את ה לממש או לתקשר איתי באופן כלכלי. אני מאוד לא אוהב את זה, וגם אין לי שיטה כל כך לכתוב את הטקסטים, מה שחשוב לי הוא בעצם הערבוב המקסימלי ואולי הרדיקלי שבין תכנים והערבוב שלהם עם האישיות שלי, חלק אינטימית אמיתית, אבל גם פיקטיבית, כי מעניין אותי לעשות שימוש בכלי הזה של הרשתות החברתיות, כדי גם לקדם את הספרים, אבל גם לייצר מין ספרות, אפשר לקרוא לה. אז זהו, אני... עוד אדגיש, כאילו, אולי לא טיפים, אבל אולי להיות עורך זה עיסוק מאוד בודד, כלומר, אנחנו נמצאים אולי רוב היום או רוב הימים, החודשים, לבד, והיציאה כאילו, הנוכחות בפייסבוק היא מין רצון לתקשר. אני אמנם לא נמצא בפייסבוק הרבה, אולי מקסימום שעה ביום, אבל זה כן חשוב לי... חשובה לי התקשורת הזאת, כי אני חושב שההצלחה אולי בפוסטים שכותבים הוא בעצם הקיצור המקסימלי של המרחק שבין במקרה הזה של העורך עם הקוראים שלו, ולהפך. כלומר, להוציא את כל האלמנטים הטפיליים, מה שמייצר את השומן של התקשורת,
לקצר ולקצר את המרחק בינינו לבין המאזינים, ופשוט לגמור את ההיררכיה שקיימת בין מי שלכאורה נמצא, מספק את המוצר התרבותי לבין מי שצורך אותו. אז זה אחד הדברים, זה מה שחשוב לי זה ליצור מין מפה של, מפה קיומית, אבל שהיא גם מפה של ספרים וספרות שבאה מרחבי העולם. וככל שהתוצר יהיה יותר היברידי ומעורבב ולא מסודר, אני אוהב את השרירותיות הזאת ואת אי הסדר הזה, כי הוא גם תואם לקיום שלי. אני לא קם ועושה את יום העבודה שלי, אני לא מפנה שעה, שעתיים, אני לא חושב על פוסטים שאני כותב, אלא שמה שיותר חשוב לי זה הדבר הזה. אני הייתי קורא לו סלט או עיסה, עיסה טקסטואלית, שהעיסה הטקסטואלית הזאת לפעמים היא טעימה, לפעמים היא פחות טעימה, לפעמים מה שטעים בעינינו, כמו שאמרו מקודם, זה לא טעים בעיני אחרים ולהפך, אבל חשובה לי הזליגה הזאת והפלישה שבין תחום אחד לשני, במקרה שלי זה ארכיטקטורה, מוזיקה, יין, נסיעות והפעילות שלי כמוציא לאור. אני תכף אסיים, אני לא יודע כמה דקות דיברתי, אבל אני חושב שהפייסבוק הוא מין, שאנחנו כותבים פוסט, זה התור שלנו בשיחה, זה התור שלנו לדבר, להביע את עצמנו, אנחנו עורכים, כמו שאמרתי מקודם, את הקיום שלנו, ואנחנו בעצם מתערבים במציאות, אנחנו אומרים משהו שאמור גם, כמו שאמרתי מקודם, לייצר אפקט, והאפקט הזה נגרם בעיניי ללא שיטות, בטח ללא נוסחאות ידועות מראש, ואישית לא מעניין אותי, לא תד ולא המגמות והטרנדים, שבעיניי אני דרום אמריקאי, אז יש לנו התנגדות לתרבות האמריקאית, אז זה משהו שנורא מפריע לי, בעצם ההפיכה של משהו שאמור להיות גמיש למדע. מבחינתי פייסבוק הוא לא מדע, והוא לא גם מרחב חופשי, אבל כן הוא מרחב שאפשר לעשות בו שימוש חמוד. ואני אסיים, שזהו, שאני, מה שחשוב הוא השרירותיות, היצירה הזו של הבדיון, לעומת המגמות של הדיספרסונליזציה של ה... של הקיום של האנשים ושל העסקים, חשובה לי מאוד הפרסונליזציה, כלומר, התרגום של עצמנו, דרך השפה והתמונות והאימג'ים, למשהו כמה שיותר עסיסי וחי. זהו. תודה רבה, אוריאל. אנחנו קצת בחריגה מהזמנים, אז אני מתפתה מאוד לשאול אותך גם שתי שאלות בצ'אט תכף, אבל בינתיים אני רוצה להזמין את הדובר האחרון שלנו הערב, וזה נתי גבאי, מנהל התוכן הדיגיטלי בספרייה הלאומית. נתי הגיע לספרייה הלאומית אחרי יותר מעשור בתקשורת, כתב וכעורך חדשות. המשימה שלו הייתה להקים מאפס מחלקת תוכן דיגיטלי. המחלקה אחראית בין היתר על אתרי הספרייה, בהם הבלוג, וכל הפעילות במדיה החברתית, הניוזלטרים וכולי. מי שעוקב בשנים האחרונות אחרי מה שהספרייה הלאומית עושה, למשל בפייסבוק, רואה בין היתר באמת את הנוכחות ההולכת וגוברת שם. חוץ מדף הפייסבוק הפעיל של הספרייה, נפתחו כל מיני קבוצות ייחודיות כמו הסיפור מאחורי, אשר מאפשרת לציבור להיחשף לפרטים נוספים מתוך האוצרות הנגישים לציבור בספרייה. ובמיוחד הייתי אומרת, בימים החשוכים האלה שבהם הספרייה נאלצת ממש להיות סגורה, לנוכחות הדיגיטלית שלה יש חשיבות מכרעת. על כל זאת ועוד, אני מזמינה את נתי לחלוק איתנו תובנות שלא מהתהליך הזה. נתי, בבקשה. שלום, לילה טוב, שומעים אותי בסדר? אוקיי, אז אני קודם כל אתחיל בהקדמה קטנה למה שהיה פעם, פייסבוק, ומה שעכשיו פייסבוק וסושיאל מדיה, בטח שמדובר על מוסד כמונו של הספרייה הלאומית. אז כשלפני שאני הגעתי, הפייסבוק היה בעיקר שלי כשלוחה, של הספרייה הלאומית, זאת אומרת, שלוחה של הבניין הפיזי. זה המקום להגיד על חדשות, על תערוכות,
נתי, הקול שלך מתקרב ומתרחק, אתה יכול להתקרב לרמקול שלך? שנשמע אותך? נתקרב. עכשיו שומעים אותי יותר טוב? הרבה יותר טוב, תודה. אוי, איזה כיף. אז אני אומר שפעם הפייסבוק היה בעצם שלוחה של הבניין הפיזי. זה המקום שבו יכולנו לתת הודעות לקוראים, הספרייה הפתוחה, הספרייה הסגורה, תערוכה חדשה בספרייה, ספרים חדשים הגיעו בספרייה, אבל כחלק ממהלך מאוד מאוד גדול שהספרייה הלאומית עוברת בתקופה ארוכה וביתר שאת בשנים האחרונות, יש איזושהי הבנה שיש את הבניין הפיזי, אבל הבניין הפיזי הוא רק חלק מהעניין וכנראה חלק קטן מהעניין. הדרך באמת להגיע לאנשים, זה לא לארח אותם רק בספרייה, זה גם ליצור להם עולם מרתק ומעניין, בפייסבוק ובסושל מדיה ובבלוג ובניוזלטרים, לתת למרחב הדיגיטלי, לתת לו מקום עצמאי, שלא קשור בהכרח לספרייה הלאומית. סתם לדוגמה, עכשיו הספרייה הלאומית סגורה, אלוהים יודע מתי היא תיפתח שוב. אבל דווקא עכשיו יש לנו פריחה מאוד מאוד גדולה בדיגיטל, כי אנשים יש להם יותר זמן, אנשים משועממים, וזה בדיוק הזמן שבו הם יכולים לחוות חוויות, ולספר לנו דברים בקבוצות של הפייסבוק, ולהגיב לפוסטים שאנחנו שמים, ולהגיב במיילים לניוזלטרים שלנו, וזה מקום מצוין מבחינתנו, להשתמש באוצרות הדיגיטליים העצומים של הספרייה, של מיליוני פריטים שמקוונים, שגם אנחנו, עורכי התוכן של הספרייה הלאומית, יכולים לעלות תכנים מדהימים בלי להיות פיזית בבניין. זה בעצם ניתוק, זה בעצם משהו שמאוד מאוד השתנה בשנים האחרונות, ניתוק הפייסבוק והדיגיטל מהספרייה הפיזית, מהבניין הפיזי. זה מה שקורה בשנים האחרונות. אני רוצה לקפוץ ממש ככה לטיפים, אני מנסה להיות ככה תכלס, אז אני אעשה share screen, אני מקווה שזה יעבוד. אופס. רואים את המסך שלי, את הפייסבוק? רואים. אוקיי. מה שקשה מה שמאוד מאוד קשה, ספר זה לא דבר מאוד מעניין כאובייקט. זה לא מוצג מוזיאוני שאתה יכול להגיד, וואו, איזה יופי. זה נכון שיש לך את הכריכה של הספר, אם זה ספר ישן, אם יש שם ציורים יפים, זה נכון. אבל באופן כללי, לשים צילום של ספר או צילום של דף מספר, זה לא דבר מאוד מאוד מעניין. איך עוקפים את זה? איך עוברים את זה? איך מצליחים לתרגם, להעביר משהו על ספר, בלי שתצטרך רק להראות את הדף עצמו, שזה משהו לא מעניין? אחד מהדברים שאנחנו מאוד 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 עושים ועובד מאוד מאוד יפה, זה בדיוק משהו שאת גם הזכרת אותו, ואני שמח שהזכרת אותו שני, זה עניין של הסיפור מאחורי. במקום סתם לתת טקסט או סתם לתת צילום, אנחנו מנסים לספר קצת סיפור מאחורי. מה עומד מאחורי השירים הכי יפים של הספרייה הלאומית? ופה למשל סתם, זה פוסט שהעליתי אותו תקופה מאוד מאוד, איזה חודש אחרי שהגעתי לספרייה, וזה עד היום הפוסט הכי נצפה שלנו. תמונה של לאה גולדברג, השיר האומנם, ופסקה אודות השיר. אז זה שהיא כתבה את זה בזמן שהיא הייתה בארץ ישראל, כשמתחילים לשמוע מה קורה באירופה, והיא בעצם שואלת, האם אנחנו נוכל אי פעם, אומנם עוד יבואו ימים, שנוכל לחוצה, לטייל בשדה, איזשהו כמיהה לתקופה יפה, שהיא לא יודעת אם אי פעם תחזור. הפוסט הזה, שהיה לנו, עכשיו יש לנו משהו כמו 110 עוקבים, 110 אלף עוקבים, אז היה לנו משהו כמו 20 או 30 אלף עוקבים. והפוסט הזה הגיע אם אני לא טועה, משהו כמו 600 אלף אנשים, משהו כזה. איכשהו זה נגע, תמונה של הצעירה, השיר מנוקד, ופסקה אודות כל כך פשוט. והמשכנו את זה אחר כך, והמשכנו את זה עם הודי חמודי, על כתבה על בעצם מי נמצא מאחורי הודי חמודי, וגילינו שהוא בעצם ילד שהפך לחייל, ושהוא נהרג במלחמה, ודיברנו עם המשפחה שלו, וראיינו אותו, והראינו, ובעקבות הפרסום, בעקבות הכתבה שפרסמנו, גם קיבלנו את כתב היד המקורי, שהסבא של הודי חמודי כתב אודותיו. עכשיו תראו את זה, ככה גם היה נראה הפוסט של הפייסבוק שלנו. במקום להראות את השיר, אני מראה תמונה של הילד.
אני עושה איזה קצת תמונה קשה ליד הקבר של, של הילד שפך לחייל שמת במלחמה. הכותרת, זה מאוד, טוב, זה, שוב, זה קצת קליק ביתי באמת, אבל יש פה, אני בסדר עם קליק בית, כי אני יודע שאני מוכר משהו טוב. מכיוון שאני מוכר משהו טוב, אני יודע שזה סיפור טוב, אז כן, אני אהיה דרמטי, אני אפנה לרגש, אני אפנה כמה שיותר למשהו אינטימי, משהו אישי, סיפור שעומד מאחורה. עוד דבר שאפשר לעשות, אז זה ככה מה שנקרא דבר אחד, זה באמת הסיפור מאחורי, לא סתם להביא טקסט, לספר משהו מיוחד אודות אותו הסיפור, משהו שלא ידענו. עכשיו, עכשיו זה כל כך הצליח העניין הזה של הסיפור מאחורי, שבאמת הקמנו, וזה עוד דבר שפייסבוק נותן לנו, קהילה. הקמנו קבוצה שנקראת הסיפור מאחורי, שבעצם נותנת לאנשים, לאנשי הקהילה, לשתף בעצמם את הסיפורים מאחורי השירים. הקבוצה הזאת יש לה קרוב ל-40 אלף מצטרפים בכמה שנים בודדות, הפכה לסופר פופולרית, סופרים ומשוררים עצמם, מפרסמים פה המון פעמים דברים ומספרים את הסיפורים מאחורי השירים שהם כתבו. כיף גדול, באמת אני מאוד מאוד גאה בה, וזה דוגמה עוד פעם למשהו שפייסבוק נותן לנו של קהילה. כשאני כותב משהו בפייסבוק של הספרייה הלאומית, מאוד מאוד קשה לי לקלוע לקהל יעד ספציפי. יש לנו קהל של דתיים שיותר מעניין אותם נושאים של יהדות, וחילונים, והרבה מאוד נשים. נשים, דרך אגב, פתחנו קבוצה שנקראת גיבורות, שמביאות סיפורים היסטוריים וסיפורים אישיים יפים על, על, על נשים שעשו, שפרצו את הגבולות שלהם, שגם היא בעיניי קבוצה מאוד מאוד מוצלחת. אז בדף פייסבוק מאוד מאוד קשה לי לטרגט קהל ספציפי. אבל כשאני מקים קבוצה כמו הסיפור מאחורי, ודרך אגב אני גם שואל אותם, מי שרוצה להצטרף לקבוצה, אני שואל אותם אם הוא רוצה להשאיר מייל. אחד מארבע משאירים מייל, ואז אני שולח להם גם רשימת קבוצה. ואז זה נהיה קהילה של גם חברים בקבוצה, גם חברים בניוזלטר, קהילה ממשית, וזה באמת משהו שככה, אם אני מתחבר אחרי שדיברנו על הסיפור מאחורי, העניין של הקהילה מאוד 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 חשוב. עוד דוגמה לקהילה, שאני חושב שחלקכן מכירות, זה המוסך. זה גיליון של ה... זה בעצם גיליון עצמאי, של נשים, בעיקר נשים עורכות, אותו יש שם עורך אחד, שפשוט מתפרסם אצלנו. אנחנו בסך הכל נותנים את הפלטפורמה, את הבלוג של הספרייה הלאומית, ונותנים לעורכות לעשות מה שבא להם בגדול, והן מערכות פה את מיטב המשוררות, המשוררים, הסופרות והסופרים, אנחנו מציגים שם שירים חדשים, סיפורים חדשים, מסות, ביקורות, ומה שהסיבה למה אני מזכיר את זה, שזה בעצם הפך לקהילה. הקהילה הזו, ואנחנו רק מרוויחים ממנה כספרייה לאומית, אני לא מעורב בתכנים. אני בסך הכל נותן פלטפורמה, ומתחת לאף שלי נולדה קהילה של כמה אלפי נשים וגברים, בעיקר מעולמות הספרות, אבל לא רק, שפשוט, יש להם דף פייסבוק משלהם, ויש להם ניוזלטר משלהם, וככה הצלחתי עוד פעם להשתמש בפלטפורמה של פייסבוק ושל סושיאל מדיה, לעשות משהו שהוא מעבר לדף הפייסבוק של הספרייה הלאומית. אז גם זה וגם הסיפור מאחורי זה דוגמאות איך אפשר להקים קהילה, שזה משהו שיכול לעבוד בצורה מעולה, כי פייסבוק באופן כללי יותר אוהב את הקהילות מאת הדפים. הוא מעדיף פלטפורמות שאנשים משתפים דברים אחד עם השני, מאשר פלטפורמות חד-כיווניות של אני אומר לך משהו ואתה תעשה לי לייק. אז זה דוגמה שנייה לקהילה. ודבר אחרון שאפשר לעשות, ציטוט בכריכה שמצולמת בצורה יפה, עובד. זה מוכיח את עצמו פעם אחרי פעם, בעיקר אם הכריכה היא אייקונית, או אם הציטוט אייקוני, לשים ציטוט של ויקטור פרנקל, האדם מחפש משמעות, או ציטוט של, של מאיר שלם מקיימים אחדים, פשוט פשוט, מצליח, אם אתה מצליח, אבל זה חייב לגעת, זה חייב להיות משהו שיגע באנשים, וזו הנקודה השלישית והאחרונה שאני רוצה להגיד, אתה חייב לדבר אל הבן אדם, כאילו אתה מדבר אליו באופן אישי, כאילו הפוסט הזה רלוונטי אליו, עוד פעמים משהו שאנחנו עושים, זה גם מבקשים מהקהל להוסיף, זה רחל הזכירה, לבקש מהאנשים שלנו להוסיף עוד מידע,
לנסות לזהות את עצמם בתמונות, לשתף עוד מידע, עוד דברים, וזה מאוד מאוד כיף. ודוגמה אחרונה שאני מראה ומסיים, סתם פוסט חמוד על גרסה נוספת לפיל פילון, עשינו פוסט חמוד שבעצם גילה שהיה איזושהי גרסה תקופה קצרה אחרי שהשיר התפרסם, עוד בתחילת שנות ה-50, היו אנשים שלא אהבו את המשפט הזה, של אך הסוף היה מבהיל, בא הביתה אבא פיל, פיל פילון נבהל מאוד, ומיד התחיל לצעוד. יש אנשים שלא אהבו את זה, מה פתאום אמא היא המגוננת והרחמנית, אבל אבא פיל מגיע, פתאום הפיל פילון צועד, רץ, הכל סבבה, העיקר לא להסתבך עם אבא פיל. ומה שחמוד זה שבתגובות לה, שימו לב, 240 תגובות, בתגובות גילינו שמלא מלא מלא הורים, בעיקר אמהות, אבל לא דווקא, שינו בעצמם את, את המילים, והמציאו שורות אחרונות, בדיוק כמו מה שעשו בתחילת שנות ה-50. ואז הפוסט הזה הופך להיות מסתם עוד פוסט, לפוסט שפשוט א' נוגע באנשים, כי יש הרבה מאוד אנשים מסתבר שזה הפריע להם, ובית אתה מגלה שזה בעצם, אתה מגלה איך אנשים שינו בעצמם את השיר, אתה ממש מגלה אבולוציה של, של אותו שיר, וזה אותנו כל כך משמח, כאילו שאנחנו פתאום מצליחים לגעת באנשים ולגרום להם לשתף אותנו בדברים, איזה כיף זה. זהו נראה לי. רגע, אני אעשה סטופ שייר. מקסים. תודה רבה. נתי, תודה רבה, זה היה מרתק לשמוע גם, אתה, גם קצת על הפעילות של הספרייה וללמוד ממנה. בהקשר הזה אני אגיד שאנחנו כרגע בדיוק בשעה שקבענו לסיום האירוע הזה המקוון, אנחנו נחרוג טיפה מהזמן, אז מי שיכול ורוצה להישאר מוזמן להישאר איתנו. מה שאנחנו נעשה עכשיו זה נוגה הנהדרת שלנו לאורך כל הערב אספה וליקטה ועצרה עבורנו בעצם את הטיפים השונים שעלו מכל מיני מכל הדוברות והדוברים כאן, אז אני מעבירה לה את רשות הדיבור כדי לסכם בכמה דקות את מה למדנו פה הערב, ואני אזכיר רק לסיום שדיברתם פה לא למכור, אז אני רגע כן אמכור, אבל אני אמכור משהו שהוא בהתנדבות, אז אני מרגישה עם זה בנוח. אני מזמינה כל אחת ואחד שעדיין לא מכיר את פרויקט בן יהודה, אבל אוהב ספרות, ועיתותיו או עיתותיה בידיה, להצטרף אלינו. יש לנו בסך הכל סוגים שונים של פעילויות שאפשר לעשות, החל ממי שאוהב להקליד, יושבים פה בקהל, אני רואה פה לפחות את מאיה קיסרי ואת הילד צנקל ועוד כמה וכמה מתנדבים, ואת צחה וקנין גם פה, צחה תעשי היי לכולם, צחה ירכז את המתנדבים שלנו. יש כאן בפרויקט שלנו הזדמנות לעשות הקלדות והגהות וסריקות וחיפושים ביבליוגרפיים, וכמובן גם כתיבת רשומות על כל מיני תכנים שהזמינים בפרויקט. אם זה מעניין את מישהו, אתם מוזמנים, או את מישהי כמובן, אתם מוזמנים, יותר ממוזמנים, לסייע, לפנות אלינו, ואנחנו נשמח תמיד לקבל עוד מתנדבים ומתנדבות. יש לנו אגב רוב של מתנדבות. ואגב, מה שרחל אליאור פה כותבת בצ'אט, הצורך הזה לעלות מחדש לתודעה נשים שכותבות, זה משהו שאנחנו מאוד משתדלים לעשות בפרויקט. יש לנו סעיף מיוחד של אפליה מתקנת כדי לתת, בוא נגיד, מענה מיידי יחסית לנשים כותבות, פשוט כי יש פחות מהן, אז זה משהו שמאוד חשוב גם לנו. אבל כך או כך, למי פונים בקשר להתנדבות, נוגה מיד תכתוב בצ'אט את האימייל שלנו, ואפשר לכתוב אלינו לאדיטור, את בן יהודה, strudelbenyehuda.org, ואנחנו פשוט נשיב לכם, או ללכת לאתר פרויקט בן יהודה, לחפש בן יהודה, להגיע לאתר שלנו, ויש שם טופס דרך האתר שאפשר ללחוץ על רוצים להתנדב. אבל זה האימייל הישיר שלנו, ואנחנו נשמח לקבל תמיד עזרה, גם עזרה לפרויקט אגב יכולה להיות, ואני לא מדברת אפילו על עזרה כספית, כי גם זה צריך, אבל עזרה לפרויקט יכולה להיות גם כמו שנוגה הזכירה בהתחלה, קבלת רשות פרסום. אז אם אתם מכירים או אתן מכירות אנשים שיש להם זכויות על יצירות, או מכירים משפחות שהזכויות בידיהן, אנחנו נשמח אם תגשרו אותנו. היום 40% בערך מהאתר שלנו, דברים ש...
עדיין בונים בזכויות יוצרים, אבל אנחנו מסוגלים להנגיש בזכות רשויות פרסום שכאלה. וזהו, עד כאן ממני ומצוות הפרויקט, ואני נותנת את רשות הדיבור נוגה כדי לסכם פה את הדברים. אז תודה מראש לכל המאזינות והמאזינים ועל הסבלנות שלכם, וכמובן תודה ענקית לכל הדוברות והדוברים, שאגב היו פה הערב גם בהתנדבות מלאה. שני, אז תודה רבה לכולם. אפשר להוסיף בבקשה משהו לרשימת הבקשות שלך? בוודאי. האם אנחנו יכולים לבקש מאנשים שדוברים שפות זרות, יידיש, ספרדית, הונגרית, לתרגם גם תרגומים לא מושלמים, תרגומים של יצירות של סופרים וסופרות עבריות, יהודים וכן הלאה, שהם קוראים והן קוראות בשפת אימם, ויכולים ויכולות לתרגם לקוראי עברית. את יודעת, יש עיתונות שלמה ביידיש, נגיד הפורבות, יש עיתונים הוויקלט, הצוקון, כל מיני דברים מאוד מעניינים, שלפחות מיקום מדינת ישראל, הם מתארים גם את ההיסטוריה של מדינת ישראל, וקודם לכן את ההיסטוריה היהודית. והייתי מאוד שמחה אם לרשימת הבקשות להתנדבות, תוסיפו גם בקשות לתרגום. בהחלט, אז א', אני אגיד שלא הזכרנו אולי בצורה ברורה, אבל תרגום מבחינתנו הוא חלק ממה שהפרויקט מציע. אנחנו מציעים את כל סוגות היצירה העברית, כולל תרגום לעברית, מכל השפות, ויש באמת הרבה מאוד תרגום באתר. תרגום של אנשים פרטיים הוא קצת יותר מורכב, אבל בהחלט מוזמנים לעשות את זה, וכשאנחנו נמצא תרגומים טובים ליצירות כאלה, נשמח לבדוק אפשרות להעלות אותם. בהחלט כן. אז תודה רבה רחל, ותודה שוב לכל הדוברים שלנו, פשוט המופלאים, כל אחד ב... דרכו ובצורתו עם פעילות כזאת ענפה שהייתה היום, אז זה באמת מרגש, ונוגה, הבמה שלך. אז שלום שוב, אני רואה שכבר באמת גם קצת מאוחר וגם כבר נפרדנו מחלק מהמשתתפים ואפילו מחלק מהדוברים, אז אני לא אעבור עכשיו ממש על הנקודות של מה שכולם אמרו, אנחנו נשמח לשלוח לכם את זה, אם תרצו איזשהו סיכום, פרוטוקול כזה של עיקרי הדברים של כל אחד מהדוברות והדוברים, אבל אני אנסה אולי לגעת בכמה נושאים משותפים שעלו, שאני אתייחס אליהם לא בדיוק כאל טיפים, למרות שחלקם ניתנו כטיפים, אלא יותר על נקודות מבט כאלה, של איך אני ניגש לזה בכלל, לכל העניין של כתיבה ברשת. אז אני חושבת שחייב לומר שהדבר המרכזי שעלה ממש מכל מי שדיבר ודיברה, זה דווקא איזושהי נקודת מוצא ביקורתית, אפילו של איזשהו מיאוס מהצפה של מידע, מאומס טקסטואלי, מתחושה שמנסים למכור לי, למכור אותי, זאת אומרת, אני כקורא, אני איזשהו מצרח או איזשהו משהו שמנסים להגיע אליו, ואני צריך כקורא לחשוד במה שאני, בטקסט שמגיע אליי, ולכן נוצרת גם איזושהי מין הדיפה כזאת. אז אני רוצה להתייחס בעצם לכל הדברים שכן הציעו כאיזשהו מענה לנקודת המוצא הזאת. אז אני נוגעת בדברים שעלו מכולם. דבר מאוד מרכזי שעלה כמענה אשר לזה, ואני אשתמש בה, ממש במילים של אוריאל, שקרא לזה לשמור על הפרסונליזציה. כשאתה כותב, אתה אדם מסוים, אתה מספר סיפור, יש פה נגיעה בתכנים אישיים, זה כמובן עלה, זאת אומרת, העניין של לספר סיפור עלה גם לגבי הספרייה הלאומית והדוגמאות הנהדרות שנתי נתן, וגם אצל ליאור זלמנסון שדיבר גם על ה... יש לזה צדדים של מכירה בלמכור סיפור, אבל יש בזה גם צדדים ספרותיים ושהם חשובים, ושהם חשובים ליצירת דיאלוגים הקוראים. ובאמת אוריאל דיבר על זה נורא יפה, על העניין של לשמור על איזושהי זליגה בין תחומים, בין התחום האישי, שאנשים תמיד רוצים לקרוא,
לבין תחומים אחרים, גם אם הם מקצועיים וגם אם הם ספרותיים וגם אם כרוכים במכירה של ספרים שאתה עורך. עוד כמובן חלק מזה, אבל נושא שעלה בפני עצמו בצורה מאוד חזקה, זה לראות את הפוסט ואת הכתיבה ברשת כדיאלוג. הקהל שלך הוא מרחב אנושי שאתה יוצר איתו קשר, אתה בא איתו במגע, וברמת הטיפים שנתנו בהקשר הזה, זה ממש לפתח מודעות לזה. זאת אומרת, אתה מלכתחילה כותב מתוך פנייה לאנשים מסוימת. כותבת מתוך פנייה לנשים מסוימות. וגם מזמינה אותן להתייחס, מזמינה אותן להגיב ומכילה את הפנייה הזאת בתוך הכתיבה. וכן, מאיה דיברה הרבה על המשמעויות של זה אחר כך, על זה שאנשים ונשים מגיבים אלייך והם הופכים לאנשים קונקרטיים שנמצאים איתך בקשר, ועל החשיבות של ההתייחסות האישית הזאת וההיכרות איתם, ושזה לחלוטין הופך להיות חלק מסדר יומה. ואני מוסיפה לזה שזה כמובן לגבי, זאת אומרת, ההיבט ששני הזכירה בתחילת הסדנה, על החשיבות של אפשרות הזליגה מהרשת החברתית, בסופו של דבר על החיים שבחוץ אליה, אז לשמור על הרשת החברתית כאיזשהו מרחב שהוא כן יושב על בסיסים שהם דיאלוגיים, זה כמובן נראה לי מאוד גם חריג וגם חשוב, וכמו שהדוברים שלנו והדוברות אמרו, בכלל גורם לאנשים לרצות לקרוא את זה, זה יוצר איזשהו אמון. עוד דבר שעלה זה בעצם שזה מרחב פתוח, זאת אומרת יש פה איזושהי חירות לכתיבה, ובמובן הזה, ודיברה על זה הרבה רחל אליאור, זה נורא חשוב, זאת אומרת, להיות באיזשהו מצב אקראי ושרירותי, גם אוריאל דיבר על זה, להיות ער לסביבה הטקסטואלית שאתה נמצא בתוכה כל הזמן, למיילים, לעיתונים, לשיר שפתאום קראת, ולקחת חלק בעצם, להיות במצב של השתתפות במרחב הזה, מתוך רצון חופשי, לכתוב מהמקום הזה, של לרצות מהנקודה הפנימית הזאת, לשתף עוד אנשים בידע הזה, בטקסט הזה, שאתה כל הזמן נחשף אליו, ולחשוב על מי שיקרא אותך. אני חושבת, כן, מאיה דיברה על זה, של אני כותבת מעצמי, אבל אני לא כותבת את הנקודתיות הקונקרטית של חיי. אלא אני חושבת מה הקורא שלי צריך מזה, ואז אני מטפסת מהמצב הזה שאני חוויתי למקום קצת יותר גבוה של הכתיבה, שיהיה ממש שמיש, היא קראה לזה, עבור הקוראים שלי. אז נראה לי שזה, עברנו ככה על רוב הדברים שעלו מרוב הדוברות והדוברים שלנו, ובגדול, אני חושבת שאפשר לסכם את זה ככתיבה לרשת, היא לקחת חלק, היא ליצור מרחב של דיאלוג, לתרום למרחב של זיכרון ושל סיפורים משותפים, ולשמור על זה כמרחב אישי של שיח. תודה רבה לנוגה. שוב תודה לכל הדוברות והדוברים. אני יודעת שאני קיבלתי השראה הערב, ואני מקווה שגם אתם ואתן, ואנחנו מקווים לראות עוד רשומות, עוד פעילות, עוד שיח שקורה ברשת גם בזכותכם ובזכותכן. אז תודה רבה והמשך ערב נעים. ובריאות לכולנו. תודה רבה לכולם. תודה לפרויקט בן יהודה על ההנגשה הגדולה שהוא עושה. תודה רבה על ההזמנה.